לאיש שישב, כמוני, עם אלפי חמאסניקים, סיכל אותם, גייס בתוכם. כדי לגייס בתוכם אתה צריך להיכנס לתוך הבתים שלהם, לתוך הנשמה שלהם, לתוך הלב שלהם, לתוך המחשבות שלהם. חי אותם במשך שנים רבות, מכיר אותם היטב. המשפט שאמרת הוא לא יכול להתקיים אם אמרת אותו, זאת אומרת, אתה לא מבין כלום בחמאס. אתה אמרת, היו פה כשלים שאם הציבור היה יודע מהם, הוא היה מזדעזע. כמו ששמעת עד עכשיו, אני לא סנגור ולא יחצן של השירות. אני לא טלית שכולה תכלת. אני עשיתי טעות פטלית שהם עושים אותה, בגלל שעשיתי אותה, אני יכול להזהיר אותה ממנה. האם אתה חושב שהשיקולים שלו בקבלת ההחלטות הם שיקולים נקיים? לא, כי אתה שם. אתה חלק מהשיקולים. האשמה שלך היא חלק מהשיקולים. אתה לא יכול. בכירים מאוד שיהיו צמודים איתו שנים. אומרים לי, אתה לא מבין, הוא עשוי מחומרים אחרים והוא לא מרגיש כלום, הם טועים. אני אומר להם, אם אתם צודקים, המצב חמור שבעתיים. כי אם ראש שירות לא מרגיש כאילו זה על מה שקרה, למרות מה שסיפרתי פה, לא שהוא לא צריך, הוא צריך להעיף אותו לכיבדיאמת, סלח לי על המילה. טוב, האורח שלי היום הוא בכיר בשב"כ לשעבר, שהפך לכותב רבי מכר ומרצה מהמבוקשים ביותר בארץ, יזהר דוד. הוא ידוע בתור אחד האנשים שהכי מבינים את המורכבות ומאזן הכוח במזרח התיכון בכל העולם. מה שלומך, יזהר? בסדר גמור. תודה שהזמנת. יזהר או יזהר? יזהר. יזהר. אבל אני כבר רוצה לתקן אותך באיזה... זה לא בדיוק לתקן, זה אחת הנקודות הכי רגישות שעולות בכל ראיון עם איש שב"כ. יש על זה המון מלל בתוך ההתקדשות האינסופית בתוך הרשתות ומחוץ על המילה בכיר בשב"כ. מה זה בכיר בשב"כ? אתה יודע כמה מלל נכתב על זה? תעשה גוגל בכיר בשב"כ, כאילו כמה מלל נכתב? המון. בתקופה האחרונה, אני אשתף אותך, הופעתי כמה פעמים, אמרתי כמה דברים בנושא רלוונטי, שב"כ, מחדל המודיעיני של השב"כ ב7 באוקטובר, שהוא מאוד מאוד חשוב, לא בשביל האנשה או דברים כאלה, אלא בשביל תיקון הארגון, ריפויו, אל מול האתגרים שעומדים לפתחו. ואז גיליתי שאני בעצם כדור בתוך מגרש של שתי קבוצות גדולות שנמצאות בחברה הישראלית, והן הקבוצות שהן משחקות כרגע על המגרש בחברה הישראלית. יש קבוצה אחת, ענקית, שלא רואה בעיניים, הם מסוממים מסם השנאה, הם חולים בנגיף שקוראים לו רק לא ביבי, ובעבור זה הם מוכנים לשרוף הכל, כולל את המדינה, ולא משנה מה תגיד, הם יקחו את המשפט או את המילה ויחפשו, אם אמרת משהו שקרוב לזכותו, קרוב ללא אשמתו, הם יעשו הכל בשם הערך העליון, רק לא ביבי. בואו נשרוף את הכל. יש את הקבוצה השנייה, שקשה לי להגדיר אותה, אבל אלה של הניצחון המוחלט, של נכריע, הכרעה, ועוד כמה מנטרות וקלישאות פומפוזית ולא רלוונטיות. לוותר על הקשר עם ארצות הברית, לצורך העניין. כן, כל מיני דברים, יאללה, בכל מחיר, הכל, בכל הכוחות, תפציצו, תהרגו, תורידו, הכל, תשמידו, זהו. כן. אני ועצמי ישראל, היחידה, הם לא מבינים עדיין שישראל לא בדיוק כמו שחשבנו, המעצמה האזורית, והכי טובים, השב"כ הכי טוב, המוסד העם. ואז שתי הקבוצות האלה, כל מה שתגיד, שמים אותך ואתה נכנס פתאום, בלי שרצית, למגרש ומשחקים. ולחזור לעניין שאמרת, הבכיר, התעסקו בבחירותי בזה. אז שני דברים, בכיר בשב"כ, רק תעשה סדר לצופים, כדי שיבינו, כל פעם עולה מישהו וכתוב בכיר בשב"כ. ההגדרה של בכיר בשב"כ, בכיר בכלל במערכת הביטחון, זה מאלוף משנה ומעלה. אוקיי? מאלוף משנה ומעלה. כל מי שכתוב בכיר הוא לא אלוף משנה, הוא לא בכיר בזה. בתוך זה אני רוצה להוסיף שלא משנה, זה ההגדרה הרשמית. אבל אם הוא בכיר מאוד ויכול להיות הרבה אלוף בשירות, שזה ראש אגף, אני אומר לך שחלקם, שאת כולם אני מכיר באופן אישי, מבחינת הרקורד והעשייה שלהם, הם כעין או כאפס לעומת עשייה של הרכז הכי זוטר בשירות. כלום ושום דבר. בכיר איפה היית? אולי בלוגיסטיקה, אולי היית בתוך הטכנולוגיה ולא עשית דבר חוץ מלשבת על המחשבים, שאני לא מזלזל בזה, אבל ממך ולדעת על הערבים זה שום דבר, אתה לא יודע דבר. עכשיו, בואו אני אעשה סדר לצופים ולעניינים ולאנשי השירות שאולי יצפו בזה. אני בכיר בשב"כ. כן, בכיר, סימן קריאה, בכיר בשב"כ. נכון שמבחינת נציב שירות המדינה, הוא לא נותן לי את הדברים של זה, אבל ויתרתי, אני פרשתי בעקבות הסיפור שלי מוכר, קיבלתי את הפיקוד, את האחריות. בשירות אין פיקוד, יש אחריות על השומרון, על שטח בשומרון, שזה אחד התפקידים הכי נחשקים בשומרון. קיבלתי את התפקיד והחלטתי לוותר עליו ב-2014, 13-14,
בשביל ערך אחד, אחריות. באותה תקופה אנשים מתבלבלים בסיפור שלי, נפצעתי, טיפלתי בעצמי, יצאתי לכמה שנים מהשירות, לא יצאתי, הלכתי ללימודים מטעם השירות, טיפלתי בעצמי, חזרתי בריא ושלם, התמודדתי אותו תפקיד, עוד פעם לקבל אותו, ואז אמרתי, רק שנייה, בנסיעה הביתה, אמרתי, רק שנייה, מה עם כל מה שקרה? מה עם אלה שנרצחו? נכון שאני לא אשם, והיום אני יודע שאני לא אשם, אז ידעתי, כי עברתי טיפול בפוסט-טראומה של אשמה, שהוציאו את רכיב האשמה, והבנתי שכבר שאני לא אשם, אבל אז, אחרי הנסיעה, פגישה דרמטית, שאני מבין שאני הולך לקבל את זה עוד פעם, אמרתי, טוב, אוקיי, אתה לא אשם, אבל מה עם האחריות המיניסטריאלית, האחריות שלה? היית אחראי השטח, אז אתה לא אשם. אז מי פה בכל הסיפור? מישהו צריך לשלם מחיר. לא יכול להיות שאנשים נרצחים, ואף אחד לא משלם מחיר. זה לא יכול להיות מצב כזה בתפיסה שלי. אז חזרתי הביתה והתקשרתי ואמרתי, טוב, אני משנה את דעתי, אני לא מתמודד במטריצה הנוכחית, אני הולך הביתה. אז לדרגתי היא דרגת סרמ"ח, לפי השירות ביטחון כללי, שזה אלוף מקביל לאלוף משנה. אז לכל אלה שמשחקים בי ככדור, לצערכם, אני כן בכיר, ואפילו אם אני לא בכיר, אני לא משתמש במילה הזאת, אני מבין מאוד בפלסטינים. אז אוקיי, דבר ראשון, עשית שני דיוקים שאני מאוד מעריך, גם כי דבר ראשון, הדיוק בנוגע לבכיר, אתה גם נתת כבוד לכל הזוטרים, שאולי לא מקבלים הגדרה כבכיר, אבל יש להם כבוד עדיין, בעצם היותם בשב"כ. אני אומר לך שאנשים הכי מבריקים שאני מכיר בשירות, ואני מכיר המון בשירות, אני מנהל קבוצה בעצמי שהקמתי אותה, שכל רכזי את שומרון, שהשתתפו באינתיפאדה השנייה, שנמשכה 5-6 שנים, שזה המון רכזים, שחלקם הגיעו להיות מספר 2 ו-3 בשירות. ומתוך הקבוצה ומתוך ההתבוננות שלי בתוך הזה, אני לא אגיד את המילה דווקא, זה לא דווקא, אלא האנשים שאני יותר מעריך מבחינת הידע ומבחינת העשייה שלהם, מבחינת מה הם עשו, כמה ישראלים הצילו ובעצמם, זה ממש לא משנה מה יש פה. זה נכון לכל דבר, זה נכון גם לצבא, אתה יכול להיות עם המון דרגות פה וכל מיני צל"שים פה וזה, בוא נבחן את העשייה שלך, אבל בוא נבחן בעיקר את הידע שלך, את ההבנה שלך של המתרחש, לא כל אחד שהוא בכיר או שהוא עושה, הוא יכול לנתח את המצב. בגלל זה כל פעם שאני רואה את כל הגנרלים למיניהם מכל מערכת הביטחון, וכל מיני אולפנים, ודקה לפני הרעיון אני ראיתי לך שאני מוזמן היום לאחד הפאנלים הכי חשובים, כמו תמיד, כל יום. אני פשוט מסרב, כי אני פשוט נגעל מזה, כי אני מכיר... מה בדיוק? כי יושבים אחר כל מיני אנשים, גנרלים, משתמשים בידע שלהם, חלקם מלפני 2 עשורים, או תקופת בר כוכבא, ומנתחים בצורה כל כך יעירה ונחרצת את המצב, ואני יודע שהם לא יודעים דבר. למה הם לא יודעים דבר? קודם כל, אני הייתי באירועים, ניהלתי אירועים מסוימים, שאני יודע את הכל. אני יודע את המודיעין, רק אני מכיר את המודיעין, כי אני מתכלל אותו ואני יודע, ואני את רובו הבאתי, במבצעים מסוימים גדולים שהתפרסמו, וגם יש המון גורמים נוספים חיצוניים. קח את האירוע כרגע, שבוא נגיד, קח כל מצב, חטופים, את המצב ועזה, חיזבאללה. יש כל כך הרבה פרמטרים. הפרמטר הכי חשוב זה המודיעין. את המודיעין אני מבטיח לך, שאף פרשן, אף אחד שיושב עם 700,000 דרגות פה, ועם המון עילה מעליו, והמון נפיחות מיותרת, כמו בלון נפוח, אין לו מושג במודיעין, כי המודיעין הזה ידוע רק לאנשים מסוימים במערכת עצמה. אין לך את המודיעין, אתה לא יכול לקבוע עמדה, כי המודיעין משנה תמונת המצב מפה לפה 180 מעלות. ועוד דבר, כל השיקולים הנוספים שנכנסים פה לתמונה, בתמונה נורא מורכבת, ארצות הברית, מה עמדתה? מאיפה תדע מה עמדתה? זה רץ בקו ישיר בין הראשים שם, מאיפה תדע מה עמדה? מה נמצא במסרים הסודיים שם, החסויים וכל הזה, אולי תתקפו, אולי לא תתקפו. אני אומר לך שמה שמדווח בתקשורת, מה שמדווח גם מהלשכות, מלשכת ראש שירות, מלשכת ראש הממשלה, מלשכתו של ביידן, זה לא בדיוק מה שנאמר ביניהם. כן, אז אני אומר, חסרים לך כדי לתת עמדה, כדי להביע דעה, אתה צריך להיות עם כל כך המון ידע רלוונטי כדי לקבוע את העמדה שלך. אז שימו להם, אני אומר תמיד, שימו המון סימני שאלה ולא סימני קריאה כמו שאתם עושים, כי אתם מתאים את הציבור, לפעמים נותנים לו אשליה שהיא בכלל לא קיימת.
כן. זה לא בדיוק הסיבה למה כדאי שתגיע לכל הפאנלים האלה, כדי שכן מישהו שיודע ידבר ולא מי שלא יודע ידבר? לא, בדיוק, אני לא יודע. אתה אומר בענווה. אני אומר, לא בענווה, אני אומר את המציאות, אני אף פעם לא, אני כותב, כל מה שאני כותב הוא אמת, כל מה שאני אומר הוא אמת. אני אדם אמיתי, כמו רוב אנשי השירות, דרך אגב, אנשים שאני מכיר, לא... ישאלו אותי כרגע מה המצב מול החיזבאללה, מה לעשות? מאיפה אני יודע? מאיפה אני יודע? אין לי את המודיעין כדי לדעת, אני לא יודע מה יודעים 8200 שב"כ ומוסד שמתעסקים שם. הם אוספים כל היום מודיעין, מאות אנשים אוספים כל מיני פיסות מודיעין ומרכיבים, מה בדיוק נסראללה מתכנן, מה הכוח הזה, מה איראן אמרה, מה אמרה לו, מה המיליציות, מה קורה שם, מה העם הלבנוני, מאיפה אני יודע? אני לא יודע את זה. ואני לא יודע מה כוחותינו, מה היכולות של כוחותינו כרגע, מאיפה אני יודע מה צה"ל יכול, מה קורה לכוח האדם שלו, מה קורה לכלכלת התחמושת. אתה יודע כמה פרמטרים יש פה שאף אחד שהוא לא מתוך, שבקבוצת קבלת ההחלטות המצומצמת מאוד, רק הם יודעים את זה, אז איך אני יכול להגיד לך מה יקרה עם החיזבאללה? מאיפה אני יודע? אין לי שום מושג. אבל יש כן חשיבות לאנשים דבר ראשון, ההבדל בינך לבין השאר, מה שאולי הביא אותנו למחדל המטורף של השביעי לעשירי, הוא יוהרה, ולהציג כאילו אני יודע, ולהגיד כל הזמן, לחשוב שאני יודע בדיוק מה עומד לקרות, אז עצם היכולת להגיד אני לא יודע, זה כבר משהו, לדעתי, חריג בנוף לחיוב, אבל אני חושב שדווקא לזקוף לזכותך ולעוד כמה אנשים, שיכולים, בזכות הרקע שלהם והידע ומה שהם עברו, לעשות פרשנות למציאות בצורה שכן תורמת ולא מזיקה, אלא מחמשת את הציבור ואפילו את הקבינט ואת כולם בכל מה שחסר לו, בידע, בכלים. לא, אין ספק תראה, אם אתה בא ואתה מוסיף מהידע שלך, למרות שאני חושב שמערכת הביטחון יש פה מספיק אנשים שבעלי ידע, וידע הוא תמיד עדכני לאותו זמן. אני מסתכל היום על איו"ש, שם הייתי מומחה, שם הייתי רואה 24 משנות חיי, וכרגע לדבר על איו"ש, אני מסתכל על איו"ש, אני מבין שהרבה דברים השתנו, במיוחד בדור הנוכחי, שזה לא הדור שאני מכיר אותו. יש לו כמה סמנים שהם לא היו בתקופתי. אז קודם כל הידע הוא לא עדכני. אני כן חושב שיש משמעות למסירת הידע על ידי תקשורת, מסירת האינפורמציה, מה קורה, כאילו, תקפנו את זה, חיסלנו את זה, וזה מסירת הידע. לגבי הפרשנות והתובנות, אני מציע לציבור, תעזוב, אני לא פונה לפרשנים שעשה כל אחד מה שהוא רוצה, מדינה חופשית, חופש ביטוי, ועוד שלל זכויות שחלקן לא רלוונטיות במציאות שלנו כרגע. אבל אני אומר לציבור, קחו בערבון מוגבל, והמון ספקנות, את מה שאתם שומעים שם, בהמון ספקנות. אגב, אם לרגע אתם ממש מקבלים את זה כתורה מסיני, תזכרו בשישה לפני זה, מה כל מערכת הביטחון אמרה, ואני אומר לך שאני יודע בוודאות מה היא אמרה, כי אני לפני זה פשוט תחקרתי את מערכת הביטחון על המצב. כן. לפני לפני קיבלתי תפקיד 4 חודשים לפני ראש צוות, חוקר בכיר ב-INSS, ראש צוות אקס. שאלתי את עצמי, מה זה אקס? הזמין אותי טרכטנברג, שהוא איש מבריק וחכם מאוד. אגב, הוא הזמין אותי, כאילו, לקח אותי לתפקיד הזה, אמר לי, תקשיב, אני צריך איש ביטחון. אבל כל אנשי הביטחון שפגשתי, אחד, ראית את כולם. מדברים באותו טון, אותם מילים משתמשים, ואומרים לך, אותם דעות כאילו שכפלו, כאילו העתיקו אחד מהשני. כן. אתה קצת שונה בנוף, הוא אמר לי. אז אני לוקח אותך, אבל אתה מקים לי צוות שאף אחד מהם הוא לא אומר אנשי ביטחון. כי אני לא סומך על מערכת הביטחון. אומר, אני רוצה שתסתכלו, צוות אקס, אני לקח המושג הזה מההייטק, שהוא בוחן סוגיה שלא נפתרה. אני לא ידעתי את זה, שיש דבר כזה. והמטרה הייתה להסתכל על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, על מדיניות ישראל, מדיניות הביטחונית, מדינית, כלכלית, מול הסוגיה הפלסטינית שהיא לא פתירה, שהיא לא נפתרה, והיא לא פתירה. ולחפש את האיפכא מסחרא בזוויות אחרות, להביא דעות אחרות שונות, להקים צוות של דוקטורנטים, ולהסתכל על הסוגיה הזו, לבחון אותה במשך 2 המון תקציבים לסיפור הזה. אז 4 חודשים לפני, אני תמיד עושה עבודת הכנה, לפני שאני נכנס ומקבל את התפקיד, התחלתי לחקור את הסכסוך. אני לא חי אותו, כמו שאמרתי לך, זה מתחבר לדבריי לפני זה. אני מגיע בחרדת קודש, בצניעות ובענווה,
אני לא יודע, יש לי פער להשלים, אני לא כבר מנהל בשירות שמכיר את המודיעין, שכל יום מתעסק, אני יזם חברתי, יש לי מכינות, יש לי עמותות, יש לי ספרים שאני כותב, אבל אני לא מתעסק בזה. אז יומם וליל התעסקתי בסוגיה הזו, פגשתי את רוב אנשי מערכת הביטחון, שרובם נמצאים לשעברים והנוכחים, שחלקם ממלאים את האולפנים, ואם אני אפרסם מה הם אמרו לפניהם, כנראה לא ינטשו את האולפן קצת לאיזו תקופה. וישבתי איתם בעיקר הסיפור של הרצועה. ישבתי על איו"ש, דנתי באיו"ש, וזה הבנתי שיש לי פערים קטנים להשלים, זאת אומרת, הפערים של הדור, להבין קצת יותר את הדור ולפגוש אנשים מהדור הזה כדי להבין את התפיסות שלהם, אבל מבחינת השומרון אני די מכיר. אבל בעיקר הרצועה, כי הרצועה היא חור מבחינתי, מבחינת המומחיות שלי שהיא פלסטין, הפלסטינים. שם הייתי בשני תפקידים, ב-92 הייתי שם, כרס"מ, כאיש סיוע מבצעי, ואחרי זה ב-98, תפקיד קצר. אז הלכתי להשלים לגבי הרצועה. ויצאתי המום, פשוט המום, משני דברים ששמעתי מכולם, מרובם. חוץ מאחד, חוץ פרופסור עוזי רבי, שאמר דעה אחרת בדיוק את הדעה, את מה שבאמת קרה. וואו. חוץ ממנו, אני אומר לך, כולם, פגשתי המון, פשוט יומם וליל, יש לי ספר כזה בבית שאשתי ערכה אותו, על ההכנה לתפקיד שהתכוונתי, ושם שני דברים מדהימו אותי. אחד, אנשים יושבים, מתיימרים להבין בחמאס, וכשהם אומרים את המשפט, החמאס שינה את אורו, פניו להסדרה, וחשוב לו מאוד מצב הרצועה ופיתוחה, זה אומר באותו רגע לאיש שישב, כמוני, שישב עם אלפי חמאסניקים, סיכל אותם, גייס בתוכם. כדי לגייס בתוכם אתה צריך להיכנס לתוך הבתים שלהם, תוך הנשמה שלהם, תוך הלב שלהם, תוך המחשבות שלהם. אתה צריך לחיות איתם. חי אותם במשך שנים רבות, מכיר אותם היטב, המשפט שאמרת הוא לא יכול להתקיים אם אמרת אותו, זאת אומרת, אתה לא מבין כלום בחמאס, כי חמאס זה יצור נבזה, חלאת המין האנושי שיש לו תכלית אחת בלבד, תכלית אחת, אין שום דבר למכונה הזו, הקולקלת הזאת, תפקיד אחד יש לו, זה להשמיד אותנו ולהקים מדינת הלכה פה ולהמשיך בשאר העולם, כי זה פלג של האחים המוסלמים, וזה תכליתו. הסדרה, אין מילה כזו אצלו, כסף אין מילה, אלא כדי לבנות מה שראינו, לכל בר דת, לכל בן אדם שפגש חמאס, שמכיר חמאס, זה ברור, ואם אמרת את הדבר הזה, בום, המסך השחור בשיחה שאיתו ירד אצלי, והבנתי שהבחור מולי, עם כל הרמת דרגות שיש לו, לא מבין כי הוא זה. והיה עוד דבר אחד שנדהמתי ממנו, היהירות. היהירות, חטא ההיבריס, תקשיב. אני לא זוכר דבר כזה. נכון שאומרים על רכזי נפות, על אנשים שבאים מתחומים שאנחנו יהירים, אנחנו לא, אני לא חושב שזה נכון. אבל ראיתי אנשים מאוד יהירים בעליונות שלנו, הצבא הכי טוב בעולם, השב"כ הכי טוב בעולם, אמן הכי טוב בגלקסיה, לא בעולם בכלל. איפה בזה? אין דבר כזה, לא המציאו אותו. דבר כזה. ומי הם? העזתים האלה. מי הם? הפלאחים. בני הג'הלי האלה. מי אלה? משפטים שאני מצוטט לך מזה, כתוב אצלי הכל. אז אני יצאתי, ואתה יודע שאני סולד מתקשורת, אתה רוצה, אני אפתח ואראה לך כמה פניות היום יש. יצאתי ברעיון מיוחד, כאילו, פעם ראשונה שאני יוזם רעיון, מזמין אותך לראות אותו ביולי. ביולי, זה קצת לפני, השבעה ביולי. בהידברות? מה? הידברות? כן, הרעיון הראשון, השני. הראשון, כן. שבו אני אומר, חבר'ה, אתם מתבלבלים. מתבלבלים באויבים שלנו, איפה אתם מסתכלים. תסתכלו על חמאס עזה. חמאס עזה. ואני מדבר על כניסה קרקעית, ועל זה קטלו אותי. אמרתי, חבר'ה, צריך כניסה קרקעית, וצריך להקריב קורבנות, כי העם, הצבא נועד כדי להקריב קורבנות חיילים, כדי שהעם והמדינה, זה תפקידו, לשמור על המדינה. כי אם לא, אנחנו נשלם מחיר יקר. וואו. לצערי הרב, צדקתי. לצערי המאוד מאוד רב, צדקתי. אבל לכל בר דעת זה צריך להיות ברור, שהפסיכים, הפנאטים האלו שמתכנס, שכבר שנים יושבים שם ומתחמשים ומארגנים ובונים וחופרים והכל, הם לא עושים את זה בשביל הסדרה, בניית עזה כוונציה, או כל מיני מילים שאמרו לי, מאיפה אתם חיים? אתם לא מכירים תכלית החמאס. אז כמה שאלות, ברשותך. אחד, זה איך לעזאזל הגענו לסיטואציה הזאת. למה האנשים האלה ישבו שם,
והיו צריכים להגיד לך את המשפטים האלה שאתה היית כל כך חמום לשמוע. איך הגענו לזה? הקונספציה הזאת, למעשה אתה מדבר על הקונספציה שלוותה בהיבריס. תראה, אני יכול לדבר בעיקר על השב"כ, את השב"כ אני מכיר. קודם כל, אני בשר מבשרו של הארגון, אז ועד היום. אנשים לא מבינים שמי שפורש מהשב"כ, רובם, חלק באמת מנתקים את החבל הטבור ונעלמים, יש קבוצה כזו שעושים, אבל יש אנשים כמוני שנשארים. אני נשארתי שם עד 2022, בכל מיני תפקידים שונים כיועץ, בפרישה, בבית ספר למנהיגות העברתי שם סדנאות וכל מיני. ואתה מחובר לארגון, רוב הפורשים מחוברים לארגון, אז השב"כ אני מכיר אותו, וגם עוד דבר פרמטר שהוא יכול להיות מקרי, אבל לא כל כך מקרי, שבסדרת הפיקוד כרגע של שירות ביטחון כללי, רובם הם או חברים מאוד טובים שלי, זאת אומרת, אנחנו בני אותו קורס, מיטה ליד מיטה, מפקד הדרום שלנו, נשתמש במילים יותר צבאיות, למרות שבשירות אומרים מילים אחרות. מפקד הדרום שלנו, ראש מרחב הדרומי שלנו, אז הסגן שלו, הרחד שם, זה אנשים ששנים, עשרות שנים חלקם של היכרות. אגב, גם בצמרת הצבאית, הרצי הלוי ואני, ב-2005 עד 2007, אחראים על אזור ג'נין. יש עליי כמובן מישהו נוסף שהוא אחראי על כל האזור, שהוא איש מדהים. לילה, אני והרצי הלוי, צריך להבין שבכל שטח יש שניים שעובדים עליו. זה המפקד הצבאי, והאיש שירות, רכז שטח או רכז הנפה. עובדים תמיד ביחד. אני מביא את המודיעין, את הכל, והוא את הפעילות האגמית הצבאית. לילה עבדתי איתו. במשך שנתיים ומשהו, הוא מופיע בספרי הראשון. זאת אומרת, אני מכיר אותו בצורה שאף אלוף לא יכול להכיר אותו. כי אני מכיר אותו מזווית אחרת. אני לא פקוד שלו. אני גם לא סופר אותו, לא, אני אתן לו הערכה רבה. זה לא שאני מזלזל בו, אני אומר, בתפקידי, אני רואה דברים שאף אחד לא יראה, כי כל מי שנמצא איתו, הוא פקוד שלו מלמטה, הוא מסתכל ככה, מהזווית הזו, כמי שהיה גם פה וגם פה, אתה לא רואה את הדברים הנכונים. פה, שאתה נמצא כאחד שעובד איתו ולא סופר חוץ מאת המטרה, אתה רואה את הכל. סגנו, אמיר ברם, שהוא איש מדהים ומבריק, ואני מדבר, 6 שנים עבדנו ביחד, תפקידים מקבילים ביחד, מכיר אותו, אליעזר, את כולם אני מכיר. אני אגיד לך על מה ששאלת, בעצם זה נובע, שני הארגונים הללו חולים. שב"כ וצה"ל. שב"כ וצה"ל. נכון שאני מדבר על שב"כ שאני מבין יותר, אבל צה"ל זה תמונת הראי, שהשב"כ הוא תמונת הראי כי הוא יותר קטן. אבל בשב"כ, אחד התופעות שקרו עם השנים, זה בעצם הסדרת הפיקוד שמה, כל הסדרת הפיקוד שמה, הפכה להיות אנשים שהם בעיקר יסמנים ונעמדים, לא נעמדים על הרגליים האחוריות במקרה של דעה שונה, אלא מיד מיישרים קו, כי הם חושבים על הקידום, וזה האופי שלהם, זה שלהם. דוגמה, סתם אני אתן לך משהו יותר ספציפי שיבהיר את הזה, איך באותו לילה נוראי, שבמטה השירות יושבים 15 אנשים הכי טובים בשירות, כך אומרים באותו זמן, ועולים מודיעין, פרטי מודיעין, חשובים מאוד, שמי שהמרכיב אותם היה מבין שצריך לעשות משהו אחר מלשלוח את צוות הקילה, ואף אחד מהם לא אומר ולו דבר, וברור שצריך להגיד משהו אחר מדעתו של רונן בר, של לשלוח את הקילה ולהנחות ולבקש הורדת כוננות ולא העלאת כוננות, זו ההחלטה שגזרה את מדינת ישראל למצבנו כיום. אז איך אף אחד, אגב, כן אחת אמרה משהו אחר, והיא הכי זוטרה, זה למה שאמרת מקודם. כן. כל מי שהייתה שם, הכי זה. זה גם בצבא, אחד הדברים, זו אחת הבעיות, אבל בשירות העניין הוא הרבה יותר מורכב, הוא עניין שמחולק לשניים, איך השירות הגיע באותו לילה גורלי, ב7 באוקטובר, לא ערוך ולא מוכן אל מול ההתרחשויות שקרו, ומה קרה באותו לילה, שזה בעצם סימפטום של מה שאמרתי לפני זה. זהו. אתה כאילו עשית איזושהי הבחנה שקשורה לסיבה לא להגיב, אבל מקודם דיברת על זה שאפילו הידע לא שם. זאת אומרת, ישבת מול בכירים, כשהיית ממונה ב-INSS, לייצר את הצוות X, כן. ישבת מול אנשים ונדהמת לגלות שהם אומרים לך שהחמאס רוצה הסדרה, וזה אומר שהם לא מבינים את החמאס בתכליתו.
אז כן. זה בעיה אחת, ואז יש את הבעיה הנוספת, שהיא כמובן למה אנשים בפועל לא ביצעו את התפקיד שלהם. כן, כן, אני יכול להגיד לך אני לא יודע כמה הקונספציה באותו, אם תוחמים את ה7 כדי לדון בו, אני חושב שצריך להיות שתוקם וחייבת לקום ועדת חקירה אתמול, אני לא חושב שוועדת חקירה אחת מספיקה. כי ועדת חקירה צריכה להיות מומחית בתחום מסוים ולדון בו, והסיפור הוא סיפור כל כך מורכב, צריך להקים כמה ועדות חקירה. ועדת חקירה אחת שתדון בשנים שלפני ועד ה7 עד 6/29 שנורו הטילים, שזה סיפור אחד לחלוטין, זה בעיקר סיפור מודיעיני וסיפור מדיני, זה שני השחקנים שצריכים לתחקר אותם בעיקר, ואחרי זה, מהנקודה שאמרתי, והלאה את הסיפור הצבאי, מה קרה פה, מה קרה ב4-5 ימים, ובכלל, מה קורה ברצועה? אני לא יודע מה קורה, אני לא יודע אם זה ניצחון, הפסד, מה קורה שם, האם באמת היכולות, צריך לחקור את הנושא, ועוד, אני אשמח מאוד, אני חושב שרוב הציבור הישראלי ישמח מאוד לקבל את התשובות על החטופים והחטופות. האם באמת נעשו כל המאמצים להשיב אותם? האם היו פה מעורבים שיקולים אישיים, פוליטיים או דברים כאלה? אני אגב לא מאמין, אני רוצה לא להאמין, כי אם זה נכון, זה מבחינתי יותר חמור מבגידה. אם אתה מערב שיקולים אישיים או פוליטיים, אינטרסים שלך בסיפור חטופים וחטופות, שהערך הכי חשוב במדינה, בחברה הזו, בעם הזה, זה פדיון שבויים, מבחינתי זה יותר חמור מבגידה. אז אני חושב ששלושת אלה צריכות להתכנס. אם נדבר על האירוע שקורה עד ה7, אני מחלק אותו בשירות, בשב"כ, לשני חלקים. מה קרה בלילה ומה שקרה לפני. בעצם מה שקרה לפני בשירות, התהליכים שקרו לפני, מובילים לכך שבלילה מתקבלות החלטות, חלקן לא מקצועיות, וחלקן, אין לי מילה בעברית להגיד שהיא לא מעליבה, אבל הן פשוט הזויות לחלוטין. אז בואו נלך טיפה אחורה ברשותך. שירות ביטחון כללי, השינוי שמתחיל להתבצע בשירות, שמוביל אותו להיות ארגון, שהוא לא הארגון שאני מכיר אותו ושהיה צריך להיות, מתחיל עם מינויו של נדב ארגמן. מה שקורה בעצם, נדב ארגמן, תראה, עכשיו מה שאני אומר לך זה מתוך, אני לא חותם ב100%, כי זה מתוך, לא הייתי בתוך הישיבות הללו, אבל בתוך השירות, לראש שירות יש 2 סגנים, תמיד, גם לרמטכ"ל יש 2 סגנים, מתוכם מביא לדרג מדיני, לראש הממשלה, והוא בוחר אחד מהם. יורם כהן, ראש השירות, שם 2 סגנים, אחד זה רוני אלשך, שאני מכיר אותו אישית, היה המנהל הישיר שלי. אני פגשתי 2 אנשים שהם החכמים באדם, פגשתי המון אנשים בחיי, 2 שאני לא מצליח להבין איך מוח אנושי מגיע ליכולות כאלו, ברמה כזו. כתוב אצלו בוויקיפדיה שהוקפץ מג' לו'. זה לא במקרה, כן, זה סיפור אמיתי. הבחור... ממש IQ 2 כאלה. זה IQ, אבל זה לא רק IQ, זה יכולות, ניתוח, הבנה ומהירות ותפיסה רוחבית, עמוק. זה הוא ומאיר דגן, זיכרונו לברכה. 2 אנשים שפגשתי בזה שלי שהם עילויים. הוא היה מועמד שאם היית שואל כל איש שירות, מהשומר בשער, כולם אומרים לך, לא שירות הבא, רוני אלשך, אז כאילו, יש לפעמים שהמסחר הוא ברור, כאילו, תוצאה ברורה, מי יהיה בארגונים הללו. יש מועמד אחד, אומרים, זה אני לא חותם עליו, אבל אני כן מאמין לגרסה הזו, שכדי לוודא שרוני אלשך יהיה ראש שירות, הוא שם בכוונה את נדב ארגמן, כי נדב ארגמן הוא לא בפרופיל של ראשי שירות. אם אתה מסתכל על ראשי שירות ב-20 שנה האחרונות, מדיכטר, יובל דיסקין, יורם כהן, כולם אותו דבר, משותף להם, פשוט לפני זה יש עמי אילון, שאני לא מחשיב אותו, הוא פשוט הוצנח בעקבות רצח רבין, אבל מה שמאפיין תמיד את כולם שהם ערביסטים. הם אנשי שטח שגדלו בשטח, שיודעים ערבית, יודעים את התרבות, שפה, מנהגים, חקרו אותם, גייסו אותם, הרגו אותם, חיו בתוכם, נשמו אותם, שיקרו להם 1,000,000 פעמים עד שהם הבינו שאי אפשר להאמין לשום מילה של ערבי, ונשמו אותם. כן. נדב ארגמן הוא לא כזה. הוא לא איש שטח, הוא לא ערבי, הוא מדבר ערבית, הוא לא חי עם ערבים, הוא לא מכיר ערבים, הוא מיחידה מבצעת. יחידה מבצעת זה יחידת עילית שלנו, יחידה מעולה, שהיא טובה בדבר אחד, מבצעים.
אני אוסף שנים את המודיעין, מפעיל מקורות, בסופו של דבר צריך להביא את אחמד, לסכל את אחמד, מזמינים את היחידה המבצעית, נותנים להם את אחמד, הם בום, מגיעים אליו, הצליחו, לא הצליחו, בכל אופן הם חוזרים למטה שלהם, למקום שלהם, חוזרים באיגוד שלהם, אני לא חושב אם זה, הם יחידה מעולה שאני מצדיע להם. אבל הם לא ערביסטים. הם מאיפה יודע מה, זה אין לו שום מושג. חוץ מזה, באותו בן אדם לא היה 8 שנים בתפקידים מבצעיים בשירות. הוא היה בחו"ל בתפקיד שהוא נחשב, מפה הולכים הביתה, מפה תמיד הולכים הביתה, ולפני, הוא לא פיקד על שום מרחב. תחשוב שממונה רמטכ"ל שלא אלוף פיקוד. יותר מזה, הוא לא פיקד על שום חטיבה. תחשוב שיש רמטכ"ל שלא היה מח"ט. אין דבר כזה. ואתה חושב שזה קרה בשחיתות כזאת? לא, זה לא שחיתות. ממש לא, הסיפור ידוע. רוני אלשיך נשאב על הדרג מדיני, כי הניצבים באותה תקופה, במקום לשחק מול הפשיעה להתמודד, הם שיחקו עם השח"מיות, עם השוטרות שמה, כל הדבר הדוחה שקרה במשטרה, כדי לנקות את האורוות שם, הביאו את רוני אלשיך. זו החלטה נכונה, דרג מדיני שזה מסתכל על המערכות האלה, באמת המשטרה הייתה צריכה איזה הבראה, אז הביא לקוח שאהבו אותו, רק לא ידעו מה הם שמים בשירות. נשארו עם מועמד אחד, שמו אותו. מה שהוא עשה, תעזוב מה ששמו אותו, זה לא משנה, אין לי שום דבר זה. עבדתי איתו כמה מבצעים, אני מכיר אותו, יהיר וזחוח, שבאחד המבצעים אני פשוט העפתי אותו הוא מגיע רק מסביר על זה. זה בן אדם מבריק, הבן אדם, תעזוב את זה. היה אירוע אחד של מבצע, אחד האסטרטגיים שהשתתפתי בו. אחד החשובים שהובלתי אותו, ואחד הדברים שאני הכי גאה בו. למה לא יורים טילים מיהודה ושומרון? חשבת על זה פעם? כי אין להם. לא, ממש לא נכון. אני ואתה, אני יכול לשבת איתך כמה שעות, יום, אני ואתה בונים טיל. אין בעיה לבנות טיל. מה הבעיה לבנות את הטילים? אני לא מדבר על טילים המדויקים. כן, מה שיש לחמאס. שהראו באותה תקופה מעזה, באותה תקופה יורים מעזה, ידע, והיה להם טילים. היה טילים ביהודה ושומרון, הם ירו עלינו, ואחד לתנובות, 2 ירו, אחד לבארותיים ואחד לתנובות. מבצע, עולה על כל דמיון שאני הובלתי אותו, לסיכול המעבד טילים, שיש שם טילים מוכנים כבר לירי, בשומרון. תבין, זה אף לתל אביב, נתניה, זה משנה מציאות באותה תקופה. נדבר איתך על שנות ה-2000, אמצע. ולפני ביצוע משהו עם אנשים שלי, שאני גידלתי, חייתי, הם אנשים שלי. אני הבאתי אותם, את הדבר, ולא נפרט מה זה, אני מכיר את כל המחלות שיש לו, את הסוג אדם שיש לו, מה הוא חולה, מה הוא חושב, מה זה. והוא מגיע לתוך החדר, בא לפני השיגור לשם, ואומר, לא, החזות, לא טובה, צריך לשנות את החזות לגבי זה, ואני המום, כאילו, אין לך שום הבנה, אתה לא היית שם בעיר הזו, אני חי את העיר, אני גר בתור, אני נושם את העיר ואת הבן אדם. אז עברתי לדבר בערבית מול הבחור, והסברתי לו שאתה מעכשיו עוברים לערבית, ואתה עושה רק מה שאני אומר לך, וזהו, מפה נגמר הסיפור, הוא כבר יכול לצעוק עד מחרתיים, הוא מפקד המבצע, מבחינה כמבצעים. אתה עזוב, זה רק להבהיר מה הסיפור, אבל מה שהוא עושה, הוא יכול להיות אדם, מכל מה שאמרתי, הוא לא רלוונטי כי הוא זה. השאלה מה אתה עושה כראש שירות. אתה יכול להגיע עם כל הזה שלך כראש שירות, בצניעות, ולעשות דברים מדהימים. מה שהוא עושה לשירות, זה לא אני אומר, הוא מתהדר בזה, תקרא את כל הכתבות שהוא יצא אחרי שהוא סיים את התפקיד שלו, ומה ההישגים שהוא התהדר בהם. הוא לקח את השירות, שהשירות יש לו יתרון יחסי אחד, זה ה-DNA שלו, לכל ארגון יש DNA, יש לו את היכולות המסוימות, היתרון היחסי שלו. היתרון היחסי של השירות, זו שנמצא בתוך השטח. בתוך כל עיר ועיר, בתוך כל כפר וכפר, יש לו מקורות שלו, יש סיינים, יש את הרכזי שטח שלו שמכירים כל סמטה, כל מקולת, כל זוקה, כל פנייה, כל דבר שקורה שם. זה היכולת שלו, מריח, הרבה פעמים מתחושות, הלכנו על סיכולים, כי תחושות הן לא יושבות סתם, יושבות המון ידע שאתה יודע, אתה מסתכל, הגעתי פעם לאיזה מעצר סתם, על הדרך, חזרה מאוסף מעצרים, קוראים לזה גל מעצרים, מכמה מעצרים, בדרך אמרתי, טוב, נלך נביא, שיש מישהו שרכש לו מזמן M16, יאללה, נאסוף אותו על הדרך, נראה מה הסיפור, ושאני נכנס, תבין, זה לא אני, זה כל רכז שהוא כבר משופשף, והוא קורא את המריח כבר, שמשהו פה אחר קורה.
זה מעצר שאמור להיות 5 דקות. אני מגיע, הכוחות מביאים אותו, חיפוש, עושים לו זה, מביאים אותו אליי תחקור, אימות זיהוי, פום, למתק שלי. ואני אומר, דקה לפני שאני יוצא, אני אומר, זה לא זה, משהו פה אחר קורה. השפת גוף, ההתנהגות, זה לא עליהם M16, יש משהו אחר. לא יעלה לך בכל הסיפור, אבל באותה זמן אין לי זמן לעשות חקירת צורך, אין לי זמן לקבל אישורים, חקירת צורך זה להפעיל אמצעים, כי אני מבין שמשהו קורה לי עכשיו. אז אני פשוט יוצא, מכניס את האבא ואומר, תקשיב, יש פה, אני יודע מה קורה, הוא לא מספר לי, עד שהוא לא יספר לי עוד דקה, אני אתן פקודה פה להרוס את כל הבית, וכל מיני דברים שמותר לי לעשות, והאבא, מותר לו לעשות חקירת צורך, הוא לא צריך אישור ממני, והוא עושה את זה גם בלי שאני, זה, ואחרי זה מסתבר, הוא לוקח אותי, הבן, אני אומר לך, סיפור אמיתי אחד לאחד, הוא לוקח אותי ואת האבא, זה לא מחסן, זה מין צריף כזה צמוד לבית, ממש צמוד לבית, וחגורת נפץ יש שם. הוא עומד לצאת כמחבל מתאבד בבוקר. אני ב3:30, ב4:05 היו צריכים לאסוף אותו. זה לא אומר עליי כלום, זה ככה בן אדם שחי את הפלסטינים, שכבר מבין לא את השפה, את מה שלא נאמר, את הניב, את הלעג, את הרבה מילים בערבית, שהמובן שלהם הוא X והמשמעות שלהם היא Y בכלל. אז הוא פשוט, מה שעושה נדב, הוא מנתק אותו מהשטח בידיעה. הוא לוקח את השירות שהוא בתוך השטח, והופך אותו לארגון שהוא טכנולוגי. הוא מעביר בסביבות חצי מאנשי השירות ותשומות השירות וכל מיני דברים שיש בארגון העצום והמדהים הזה, מעביר אותם לטכנולוגיה, כי הוא מאמין בטכנולוגיה, והוא לא מאמין ב-human. הוא אומר את זה. הוא אומר בעצמו, בכמה פעמים להמון אנשים, היכולות האלה של תקופת המרגלים, ישוע בן נון ועוד כמה כאלה שהשתמשו, זה לא מתאים למאה ה-25 אני מכוון את הארגון. זה כבר פס מעולם, הוא בז לשיטה הזו. כן, צבא קטן וחכם. צבא, כן, זה בא עוד פעם, כל אחד והטעויות שלו. זה קשור לשב"כ. אתה אומר שזה אותו דבר בעצם קרה גם בצה"ל? תראה, על צה"ל אני פחות אדבר, אני אגיד לך, אם תרצה כמה מילים שאני בידיעה, אבל לא דברים שאני לא יודע לזה. מה שקורה, בעצם, הוא הופך את הארגון טכנולוגי מדהים, עם יכולות, הקימו יחידה, שאני הגעתי לביקור, הזמינו אותי לביקור ביחידה, את השפה לא הבנתי, את מה שהם עושים לא הבנתי איך זה קשור לערב. הוא הביא בעצם השירות מגיע באותו לילה, ואז נדב ארגמן, שבעצם, רונן בר, סליחה, שמונה, הוא ממונה, הוא בדיוק מאותה יחידה, אותו בן אדם בדיוק כמו נדב ארגמן, גדלו ביחד, חברים טובים היו, הוא ממליץ עליו להתמנות, ומולו דווקא האדם היותר מתאים, שהוא איש שטח. והוא ממשיך את מה שהוא עושה, בעצם מנתקים את הארגון, משנים לו את ה-DNA, מארגון שהוא מומחה לשטח, לארגון שהוא מומחה לטכנולוגיה. כן. מה המשמעות לגבי הרצועה, רק שלסבך את האוזן ולצופים, זה לדוגמה הרצועה, מה שעשו שם, לקחו, היו שם 7 נפות, ביטלו את רובן, השאירו 2 נפות, צפון דרום, השאירו בלבד, לא רק שהשאירו את הנפות, מעט מאוד נפות, מעט מאוד רכזי שטח וזה, גם ניתקו אותם מאחריות השטח, קוראים לזה כס"ב, כיסוי בסיסי, הם כבר רכזים, לא יודעים איפה הבית חולים. בזמן המילואים, בזמן המלחמה בהתחלה, שעצרנו הרבה מאוד נוח'בה, הם הכווינו אותנו מכל מקומות, רכזי השטח, לא הכירו איפה מסגד, איפה הזה, אנחנו המומים, איך זה יכול להיות שרכז שטח, שאחריותו להכיר כל דבר, הוא לא יודע, פשוט זה הייתה בהוראה, ניתקו אותם, הפכו אותם לאחראי זה, כל מיני מושגים מימי שלא הבנו, שלוחות, חזיתות, זירות, כל מיני דברים. זה אחד הדברים המרכזיים. הדבר השני, בגלל מה שתיארתי, בגלל האופי של שניהם, של האנשים שגדלו באיזה אליטה מסוימת, חונטה ממש מסוימת, מנותקת רובה מהשירות, הם לוקחים את כל זירת הפיקוד, שאם היית מסתכל על מטה השירות, מטה השירות זה כמו מטה הצבא, מורכב מראשי אגפים, תמיד זה היה רובו, בין שליש לחצי ל3/4. אנשי שטח, מה לעשות? כמו שמפקדי הטייס, זה חיל האוויר, הם טייסים. יש מקומות שאתה חייב מומחיות, אתה חייב לגדול בתוך השטח. ואתה מסתכל על המטה, ואתה עמום, אין שם כמעט אנשי שטח. אין ערביסטים, אין מישהו שמכיר את השפה, התרבות, מנהגים, את ההיסטוריה שלהם, את מה שהם באמת אומרים במטה.
רונן מוסיף עוד דבר אחד, שזה אחד הטעויות המרכזיות שהוא עשה, אם הם מסתכלים עליו, אז הוא מבטל את האיפכא מסתברא בשירות. יש איפכא מסתברא בשירות, שזו הייתה יחידה מעולה, שאמורה להגיד את הקונטרה, לא אתה טועה לראש שירות ולשירות, הוא לוקח ומכפיף את זה אליו. אתה מבין מה זה להכפיף אליך? זה אומר שזה מהדהד את הקול שלך, זה לא הקול הנגדי. יצרת תיבת תעודה של עצמך, אין ביקורת חיצונית אליך. בדיוק. ואז, למעשה, הוא מגיע, והמינויים שדיברתי עליהם, בעצם אתה מסתכל על סדירת הפיקוד שם, אתה אומר, אנשים נחמדים, טובים, חלקם, תבין, זה אנשים שישנו איתי מיטה ליד מיטה בקורס רכזים, וחלקם הלכו להיות חוקרים, ואתה אומר, איך זה? ראש אגף. לא שאני אומר עליי, יש לי עוד 200 שאני יכול להגיד שהם יכולים להיות במקומו. וכדאי שיהיו במקומו. ואז אתה מגיע לאותו לילה, שהשירות בעצם מנותק מהשטח, עם יכולות טכנולוגיות, ואז מה שקורה אותו לילה הוא לא הפתעה. השירות יושב ב-10, האירוע מתחיל ב-10 בערב. ביום שישי. רונן בר מקבל את הידיעה, הכל פורסם, הכל עבר צנזורה. הוא מקבל את הידיעה על הסימים. הסימים נדלקו בהמוניהם ברצועה. רק שתבין, ראש שירות ששם צ'קלקה ומקפיץ עצמו ביום שישי ואת כל המטה שלו, שאלתי רבים שהיו בתוך הלשכה שנים וזה, האם זוכרים אירוע כזה? זה אירוע שקורה פעם בעשור אולי. שהוא מקפיץ את עצמו ואת כל המטה שלו ביום שישי בערב. כן. זה לא קורה, זה לא, השירות הוא לא בנוי ככה בהקפצות של המטה. זאת אומרת, האירוע מבחינתו נתפס, ובצדק, כי זה הייתה, הסימים זה הסיפור, זה התראה. התוכנית של החמאס הייתה ידועה לא רק לצבא, גם לשב"כ. לשב"כ, דרך אגב, הייתה ידועה קצת יותר מפורטת. וידעו שהדבר הראשון, האינדיקטור, הסימן המעיד הראשון, לכוונתם לתקוף, להיכנס, זה החלפת הסימים. אתה מוציא את הסים הג'וואל הפלסטיני, שם סים ישראלי, פעיל נוחפה. אין לך מטרה אחרת חוץ מלהיכנס לישראל. אתה לא צריך סים ישראלי, אלא למטרה הזו. ואז שמוחלפים המון, הוא מקפיס, הוא מבין שקורה משהו. ואז הם יושבים. דיון שמתחיל מ-12 מסיים ב-5. ונוספו עוד פיסות מודיעין, שחלקם אני מנוע מלהגיד. אחת, אבל התפרסמה, אז אפשר לומר שמספר בכירים מאוד ירדו למנהרה. יש לזה משמעות אחת. אצלהם הפחדנים שהולכים את כל מיני אנשים קדימה, אצלהם זה הפוך. ההסתערות היא הפוכה. כן. הם מתחבאים ושולחים את כל יש לזה משמעות אחת, תקיפה. ויש עוד דברים שאני לא אומר אותם, אני מדבר על השירות. אמן, תעזוב אותו בשנייה בצד. מנחסים יותר מדי חשיבות לאמן, אמן חשוב מאוד, אבל מי שאחראי על הרצועה, לפי מגנה קרטה, מגנה קרטה זה חלוקת האחריות בין אמן, מוסד לשב"כ, זה בעצם שב"כ, דה פקטו. זה נכון שעם הזמן ועליית החמאס והתנתקות, אז היה ויכוח וגם המוסד ניסה דריסת רגל וגם 504 וגם זה, אבל שב"כ במאוד בכוחניות וביהירות, ניסה לדחוק את כולם הצידה, כן אמן עובדים שם, אבל בעיקר מי שדה פקטו עובד ואחראי, זה השב"כ. בגלל זה, זה לא הפתעה, זה לא בעיה ערכית, מוסרית, איך שתקרא לזה, שבאותו לילה שאתה מסתכל על מי ער ומי משחק במגרש, השב"כ כולו ער, כמעט כל המרחב הדרומי ער, שזה מרחב ענק, כל המטה ער, אתה מסתכל על צבא, הוא בהדממה. רמטכ"ל ושני אלופים, ערים. זהו, זה מה שהיה. זה לא בעיה ערכית מוסרית, זה כן. הם עסוקים בחיזבאללה, סוריה, עיראק, איראן, הם מסתכלים לשם, השב"כ. זה התפקיד שלו, איו"ש, עזה. זה התפקיד שלו, בירושלים. ואז יושבים ומסתכלים אל מול הזה, שהכל טכנולוגיה. מפתיע. איזו הפתעה גדולה. אתה מנתק את השטח, מבטל מקורות, מבטל רכזים, מבטל תקנים. פתאום, באותו לילה גורלי, ברצועה של 2.2 מיליון תושבים, בפעילות שבשעה 1:30, כבר יודעים עשרות אנשים, זה המג"דים והסביבה שלהם. בעוד חצי שעה, 13 שעה, כבר המ"פים יודעים את זה, זה עוד מאות אנשים. בשעה סביבות 4, זה פעילות גלויה. כי מגיעים כל הטויוטות, כל הדברים שראית פולשים, והגיעו לכל מיני נקודות כינוס, שזה היה בתי ספר, גנים ומסגדים, ורואים את זה.
אני אשאל אותך שאלה, איך זה יכול להיות ששירות, שאמור להפעיל כל כך הרבה מרגלים מקורות וכל מיני דברים, ולתת אף מקור לא יתקשר ודיווח על זה. אני אומר לך, אני בדקתי את כל התפיסת הסיכול בשירות אומרת שתאכל את הסיכול, הציפייה שלך, הציפייה של השירות שאתה תסכל פיגוע, היא עולה מהשני. הראשון נקרא המפגע הבודד. השני כבר מספרים לך לסכל. ולמה? כשניים כבר מדברים, מסתודדים, נפגשים, עושים פעולות. תיקח 3, 4, 5, זה עולה, כל מה שאמרתי. אני הולך, הסתכלתי על כל הסיכולים הרבים שבהם השתתפתי ואני גאה בהם, היו עוד 10 אנשים, כאילו, וצריכו לסכל 99% מהזה. אבל, בוא נגיד 20, הייתי כבר קובר את עצמי באדמה, אם היו 20 מעורבים ולא הייתי מצליח לסכל. כן. 100, 200, 300, 1,700. 1,700 מנובלים. בגל הראשון אני מדבר איתך. הם לא קדימה הסתער, הם התארגנו, התחמשו, דיברו, היו, ואף אחד לא מתקשר. אף מקור לא מתקשר, לא מקור יהודי, שזה בתוך היעד, ולא מקור כסב שאמור לראות את זה. אף אחד לא מתקשר. זה דבר שאני אומר לך, כל איש שירות עד היום לא יכול להבין את זה, אלא אם כן מבין את העבר, מה שקרה שם, שפשוט ניתקו את השב"כ מהשטח, לקחו לו את הקלף המרכזי. אגב, זה לא השב"כ זה לא כמו פטנט ישראלי, כמו עגבניות שרי, טפטפות, ווייז. כן. זה הטעויות הכי קשות שקרו בהיסטוריית, המחדלים הכי קשים בהיסטוריה של מודיעין, קרו מאותה סיבה. האמריקאים, 1998, מתעוררים כל ארגוני המודיעין שלהם ומעצמת מודיעין. מתעוררים בום, המומים. מדינה מוסלמית, 230 מיליון מוסלמים, קיצונים מאוד חלקם, יש להם פצצה גרעינית. הם לא ידעו את זה בכלל, הם לא ידעו על התוכנית בכלל. ידעו קצת על התוכנית, אבל לא ידעו שבאיזה שלב הם. כן. בום! הם מודיעים על פצצה גרעינית שיש להם. מוקמת ועדת חקירה, אצלם מוקמות מהר ועדות חקירה. אתה יודע מה המסקנה שלה? השורה המרכזית במסקנה שלה. לא היה לנו מקורות, לא הפעלנו מרגלים שם. מקור אחד, זה פעילות שאחד היה צריך. ואז, 2000, בום, התאומים קורסים, כולם בהלם, עוד ועדת חקירה. יש לה 2 מסקנות עיקריות, זה הסנכרון, העברת הידע בין הארגונים השונים, שזה הם פתרו, ועוד, את המסקנה העתיקה ההיא, משם. לא היה לנו מקורות, כי הפעילות הייתה, הם הלכו ללמוד במשך חודשים, שנים, קורס טייס, הם הסתובבו, הם דיברו על זה, הם הסתודדו, מלא אנשים היו מעורבים, אחד, שידווח, ואז הם באו אלינו לישראל, אז הייתי מעורב בסיפור הזה, כי הייתי כבר בשירות, ללמוד איך לגייס ולהפעיל מקורות, באו המון קציני מודיעין אמריקאים, באו אלינו. ואז, לצערנו הרב, ישראל נכנסה למועדון הזה, בשבעה של מדינות שהמערכת המודיעין שלהם כשלה את הכישלון הכי נוראי אי פעם, בגלל בן אדם אחד בלבד, מרגל מוחמד פארס סאלח אחד, שבאותו לילה, ואני אומר לך, אם באותו לילה הוא מתקשר, המקור הזה, והוא אומר, תקשיבו, קורה פה משהו. אני רואה ככה וככה וככה וככה, הדבר הזה עובר למטה שהם יושבים שם, והם מתלבטו, בין 2 אפשרויות. הכל כתוב, דרך אגב. בשירות הכל כתוב, יש דיון, כל מילה שראש שירות אומר, כותב הרעלה שלו, הם מתלבטים בין 2 אפשרויות. האם תרגיל או כניסה לישראל? שהם יושבים שם, תחשוב מקור אחד שמתקשר. אני אומר לך, כמי שדיבר עם חלק שהיו שם, היה מפיל להם את כל האסימונים, והיו מבינים שזו פלישה, חדירה לישראל, לא פלישה, תעזוב פלישה, גם אני לא האמנתי שתהיה פלישה באותו, זה, פלישה בכמות הזו. שזה חדירה לישראל, ואז לא שולחים את צוות הקילה, אלא מעלים כוננות את כל העולם. האנשים גם אומרים לי, שמעתי כמה פרשנים מאוד מאוד מלומדים ומבינים, שאומרים, גם אם הייתה התראה, והיו מעלים כוננות, לא היו מונעים את הפלישה הזאת. אז הם פשוט לא מבינים מה זה נוהל העלאת כוננות. העלאת כוננות זו לא מילה סתם. כמי שהקפיץ את הרצי הלוי, אגב, העליתי מולו המון פעמים, המלצתי לו, תעלה כוננות, אין פעם דרך אגב שהוא אמר לו, בגלל זה אם ראש שירות היה אומר לו, תעלה כוננות בלילה, בטוח שהוא מעלה כוננות. הוא אמר לו הפוך. עכשיו, העלאת כוננות זה לא רק החיילים, 600 חיילים, גולני, 13 ו-51 שחלקם נטבחו במיטות שלהם, גדוד שריון, סיירת נחל, נמצאים שם, זה לא רק הם, שהם היו תופסים עמדות והיו קוראים את הנוח'בה.
זה גם משטרה מקבלת, ואז אין נובה. משטרה לא ידעה את זה, עד הבוקר. אז אין נובה, וגם כיתות כוננות, כל מקום שהיו כיתות כוננות, הייתה התנגדות, והכיתות כוננות, הקיבוצים יותר רחוקים שנערכו כבר, הם לא נכנסו, מקור אחד היה משנה את כל זה. מקור אחד היה משנה את ההיסטוריה, זה לא דבר שקרה כבר בהיסטוריה, והיה צריך לקרות עכשיו. אתה נגעת ברעיון שלך בהידברות, דיברת על הראשון, בשני אתה אמרת, היו פה כשלים שאם הציבור היה יודע מהם, הוא היה מזדעזע. אתה דיברת על זה? על נטו חוסר? לא, יש עוד דברים נוספים. אני פחות מדבר על השירות, בשירות כן יש עוד דברים שהם לא ידועים לציבור, ואני כן חושב שהשירות צריך לצאת מתחת. מה השירות עשה? מה השב"כ עשה? עשה גוסטינג. אתה יודע מה זה גוסטינג? ברור. לא, רק מי שנמצא בפרק ב' בעולם פנויות, מכיר. שאתה אומר לאיש נשוי, לאנשים נשויים לך, מה זה המילה הזאת? כן. אבל השב"כ עשה גוסטינג מהשבעה ב. מה הוא עשה? פשוט הוא, במחדל המודיעיני, האשמה המכרעת היא שלו. נכון שלאמן. אגב, זה שאני מדבר על השב"כ ושם את הזרקור עליו, זה לא מוריד כי הוא זה. ברור. מהאשמתם של אחרים, הצבא, השם אמן, השם דרג מדיני, כולם יש להם חלק. אבל אני מבין בשב"כ, אז אני מדבר על השב"כ. אבל השב"כ עוד שנייה, מה שהוא עשה, ובגלל זה, הוא עשה גוסטינג, הוא יכול לעשות, הצבא לא יכול. כי הצבא הוא גלוי. אני ואתה מכירים את הצבא, כי היינו בצבא, חברים שלנו, אחים שלנו, דודים שלנו בצבא, והם נמצאים, הצבא הוא גלוי למעלה. הדרג מדיני גלוי. היחיד שנמצא מתחת האדמה, זה השירות, מה שהוא עושה מהרגע שהוא ראה זה, בום, נכנס מתחת, מקווה שהסיפור ישתנה. סנוז, כאילו. כן, בדיוק, נעלם. ואז הציבור, אני מרצה המון, כמעט כל יום, מול קהלים, מספר את האירועים, מחבר את זה לספרי מסוכלים, כי שם בעצם זה סיפור הפוך. זה סיפור של הצלה. הצלחה, כן. של האמת, אמיתי. אני מתאר לעצמי שאולי ראית את זמן אמת. בוודאי. שפתאום רואים את המרגל איתי, והם מבינים שהסיפור ההזוי שחשבו, אמיתי לחלוטין. אז, ודרך זה אני עומד ומספר את מה שסיפרתי לך, ואני רואה את כל האנשים אומרים, מה הקשר של השירות לשבעה ב? הציבור לא יודע, השב"כ פשוט הוא נעלם, הוא רואה מה שהתקשורת כל יום, הממקף הזה באמן עזב, ופותח מהדורות חדשות. הש"ג ב-8200 עזב, הוא פה פרש, סנדוויץ', לא היה לו טונה, פותח את המהדורות חדשות, הנה, כשל בזה. וואו, כן. שנייה, ומה... זה לא בשביל האנשה, ולא בשביל כדי להגיד שרה על השירות. השירות, בוא נפתח סוגריים, זה הארגון הכי טוב שיש במדינת ישראל. הכי טוב. כמו ששמעת עד עכשיו, אני לא סנגור ולא יחצן של השירות. אף אחד לא יכול לחשוד בי, ולא רק זה, כל פעם, תראה כמה רעיונות עשיתי נגד השירות, כל פעם שהוא סתם את דרכו, וגם בתוך השירות, שכולם אמרו לסכל, דוקטור טאבט, קח את הדוגמה, יצאתי נגד השירות ואמרתי, לא. שם התקפלתי, זו דוגמה לא טובה. בסוף יצאתי. ארגון טוב זה ארגון שנתון לביקורת תמידית, ומשתפר מעצמו. בדיוק, שנייה, בדיוק, לא. אבל לא, אבל רק דבר אחד לחלק בין הזה, עובדי ועובדות השירות הם אנשים מדהימים. לא אני אומר כהם חברים שלי או זה, רובם אני לא מכיר כבר, כבר הדורות האחרים נמצאים שם. אני אומר לך, בגלל מערכת האיתור, הסינון, שמבצע השירות, באמת הם מצליחים להביא שם אומרים בערבית, חורת השבאב, את מלח הארץ מבחינה מסירות, מקצועיות, ערכים והכל. הם סיפקו את השחורה במגבלות שהגדירו להם ראשי השירות, ששינו את הארגון, הם סיפקו את השחורה לשבעה ב, הם הביאו את השירות כמו שהוא צריך. הכשל בשירות שאתה מדבר עליו זה מטה השירות. השירות עצמו, העובדים והעובדות, עושים עבודה מדהימה. תראה שפתחו להם אחרי השבעה ב, שהחזירו רכזים, פתחו את הנפות מחדש, תראה איזה דברים מדהימים הם עושים. איזה ארגון מצליח לחלץ 4 חטופים שנמצאים בשני מקומות שונים באמצע רפיח, לחלץ אותם, זה לא צבא. צבא נכון, הוא מבצע, רגל מבצעת, והימ"מ הוא חלק, הוא יחידה מסונפת לשירות. זה השב"כ מוביל את הכל. הלוחמים של השב"כ נמצאים בראש, הם הביאו את המודיעין, הם תכננו את הדרך איך לעלות ואיפה לפרוץ, יחד עם הימ"מ. כן. איך ארגון כזה, שמסוגל לעשות דברים כאלה ועוד דברים מדהימים שלא, הציבור לא יודע אותם, מחמד דף, דברים אחרים שלא יודעים, זה אותו ארגון. 1,700 אנשים, ואחרי זה את הגל השני, גם את הגל השני. הוא לא יכל לתת את זה. בגלל הדברים שאמרתי לך. למה? אבל בדיוק מה שאתה אמרת, זה הסיבה. כי נשאלת השאלה, איך יכול להיות ארגון שקוראים בו כל כך הרבה דברים שאת הכשלים האלה ראינו?
כל מי שבארגון, אני אומר לך, בתוך דיונים בשירות בשנים האחרונות, אין דיון אסטרטגי שאלה שאנשים לא קפצו ואמרו, מה קורה פה? אנחנו חוזרים על טעויות העבר, טעות שעשינו אגב בתקופת אוסלו, שפיתרנו מקורות, פתח, חשבנו שלום, וזה, השירות עשה אותם טעויות ברמה יותר נמוכה. וואו. ואנשים יצאו ואמרו את זה בתוך הדיונים, בתוך השירות. אני ראיתי דיונים בעיניים אז איך יכול להיות שראש שירות הוא בן אדם שאין עליו שום ביקורת? אז זו עובדה. אין עליו שום בקרה וביקורת, זו עובדה. אין ארגון כזה בעולם, בארץ לפחות, אני מכיר בעולם. הרפובליקה... זהו, בארץ אין ארגון ממלכתי שאין עליו ביקורת. נכון שיש מבקר השירות, מבקר השירות מבקר ממנו ולמטה. מעולם הוא לא ביקר למעלה, הוא לא יכול לבקר למעלה, הוא לא יעז גם לבקר למעלה. יש את הוועדת שרים לענייני שב"כ. אני אומר לך כמי שמכיר אותם, כמי שעמד פעם אחת לפניה, אין להם כהוא זה מושג מה זה שב"כ בכלל. אין, הם מתעסקים בדברים צהובים. האם שרה צריך לשלם את ההבטחה שלה שהיא יוצאת לקניות, לא צריך את... זה הדברים שהם... הם לא יכולים, זה לא שאני אומר שרה להם, הם לא יכולים. אז אתה אבל ראש שירות הוא אחד שיכול, איש עם יכולות, מה שהוא רוצה יכול לעשות, וזה אסור שזה יקרה. אז אתה בעצם עשית את החלוקה של הלפני, אחרי, ואז נגעת בחטופים. וזו חלוקה ממש מעניינת, ואני אשמח שנמשיך את הקו, כי התחלנו בלפני והבנו שבעצם מדובר בשינוי מגמתי של פחות שטח, יותר טכנולוגיה בשב"כ. זה הגיוני מאוד למה זה הוביל אותנו לשביעי לעשירי בפועל. יש לי כמה שאלות בנוגע על האחרי והתוך כדי של השביעי לעשירי שנגעת בהם, ונשארו לי פתוחים ובטח גם לקהל שלנו כרגע. אז בעצם... 5 שעות האלה, בין 12 ל-5, שבהם יושבים מטה השירות השב"כ, יושבים ודנים, ומסיימים את הדיון ב-5, עם איזה מסקנות הם יצאו, ולמה לא יצא מזה בעצם סיכול של כל מה שקרה שם? מה התרחש שם ב5 שעות האלה? קודם כל, זה יותר מ5, כי הם נשארו בעצם עד ההתקפה. הם נשארו, זה רק מעיד על זה לא היו שלמים עם ההחלטה. בסוף הדיון הזה, יש שתי אפשרויות, שתי הגיוניות. אחד שזה תרגיל, ולמה? כי נעשו 2 תרגילים לפני זה, יכול להיות שנעשו יותר, אני אומר לך מה שאני יודע, לא עוד פעם. צריך להיזהר גם פה בערבון מוגבל, כי אני לא בתוך השירות ואני... לא, אתה אומר אפשרויות. לא, אני אומר, אפשרות לא, זה חד משמעי מה שאני אומר. אני אומר כמה תרגילים, אני לא... זה אני יודע שאחד תרגיל לפני זה, לגבי הדיון קראתי אותו, אז אני יודע בדיוק מה קרה. וואו, אוקיי. אז עד שסגרו אותו. אני אומר, אחד זה תרגיל, כי נעשה תרגיל לפני זה, עם הסימים אני מדבר. כן. אגב, תרגיל זה כדי להתארגן, תרגיל כדי לפלוש. כן. והיה באפריל, כוונת פלישה כזו, התפרסם כבר בפסח. אז אחד, זה אפשרות שהם בעצם מתרגלים, יש פה איזה דבר אחד שהוא קצת שונה, שהם היו צריכים לשים עליו קצת יותר את הזרקור, כי זה היה דומה אבל שונה. זה היה דומה כי נפתחו הסימים, אבל במקרים הקודמים הם נפתחו בזמנים שונים, באזורים שונים ובכמות פחות. כי פשוט הם תרגלו בדיעבד, יודעים שהם תרגלו כל מקום, ח'אן יונס, הם היו מודרים אחד מהשני, כל אחד מהכוונות שלו, ח'אן יונס, עזה, רפח, כל אלה. זו אפשרות אחת שעולה שהיא סבירה. כן. האפשרות האחרת, שהיא מבטלת את האפשרות הזו. היא מבטלת אותה, היא מוחקת אותה פשוט, חדירה. ברגע שאמרת חדירה, וזו אפשרות שעולה, רונן מעלה אותה, הדיון מעלה אותה, הוא מקבל אותה. חדירה לישראל, לכניסה לאחד היישובים, לכיבוש מוצב, חטיפת חיילים. גם אתה אומר מה הכוונה תהיה. כן. שמה שאמרתי לך, 3 הדברים האלה, זה מכה אסטרטגית לישראל באותה נקודת זמן. אבל כשאתה אומר חדירה, אתה מתכוון בשונה מפלישה, או שזה אותו דבר? לא, פלישה אף אחד לא חשב. פלישה בכלל לא חשבו. אבל, כשאתה אומר חדירה לדברים הללו, אתה צריך ללכת לחומרה, על פוטנציאל הנזק, ולא על מה, האפשרות שלה, ברגע שאמרת שזה קיים, מבחינתך הסיכון הזה קיים ולא הזמת אותו, אתה מבטל את כל מה שאמרת לגבי אפשרות התרגיל. זה לא מעניין, כי אתה מסתכל על פוטנציאל הנזק. אתה לא לוקח שום סיכון במדינת ישראל. מי שמך
מי שמך לקחת אחריות? מי לקחת סיכון למדינת ישראל? לשלוח את הקילה כמי שהפעיל את הקילה כמה פעמים, לא מזמן עם ישראל כולו ראה את הקילה בכביש 6. זה תקילה. תקילה זה מודיעין נקודתי לנקודה מסוימת, בום! תיפלו עליו ותביאו אותו. זה תקילה, לא תקילה לך דירה שאתה לא יודע מאיפה, אתה לא יודע כמה, אתה לא יודע מה, אתה לא יודע מו, אתה לא יודע שום דבר, וזה יכול להיות שיכבשו לך מוצר ויחטפו לך, זה לא תקילה, אבל זה טקטיקה. איך אתה פועל טקטית? טקטית, רונן, מתקילה, מהצוות הזה, זה לא צוות תקילה, זה כוננות תקילה שמחזיקה יחידה מבצעת. מכיר תקילה, כל חייו היה בתקילה, יודע להפעיל תקילה, מפעיל תקילה. אני כאיש שטח, קרקע שטח, רכז דופה, מה שהייתי עושה, כמו שעשיתי תמיד, מקפיץ את כל העולם. על דברים הרבה פחות מזה הקפצתי את העולם. וזו הטעות הקריטית והפטלית שגזרה את גורלנו. עלול לעלות כוננות. על זה אני רותח על הדבר הזה. איך אתה לא מעלה כוננות אל מול המודיעין הזה? איך אתה לא מעלה כוננות? איך אתה נותן לחיילים האלה שיתפחו אותם במיטות שלהם? אם היית מעלה, נתתי לך מה יקרה. אם היה מעלה כוננות, אף אחד בעולם, מי שאומר אחרת, שהפלישה הזו הייתה קורית, הוא פשוט לא מבין כהוא זה. במתרחש לו בחנוכבה, איך הם פועלים שם פחדנים, היו רואים אש בורחים, ולא מבין את הערכות מה זה העלאת כוננות. העלאת כוננות זה לא רק החיילים בעמדות בכוננות עם שחר, זה הרבה יותר מזה, זה משטרה וכל הכוחות הביטחון באזור יודעים ומוכנים, ולא מופתעים בבוקר. ומה אתה תגיד, נגעת בפרשנים עם הדרגות שיושבים בכל המקומות ואומרים את מה שהם חושבים, יש את יצחק בריק שגם היה פה, והוא בעצם גם תקף בנוגע לעניין הזה של הכוננות עם שחר, שלא קרתה ביום הזה אפילו, ברמה הכי חייל סדיר, פשוט לא עמדו, לא קמו ב-6 בבוקר כמו שצריך, והוא אבל מוסיף על זה עוד משהו שלי משנה קצת את התמונה, שזה היכולת בפועל של צה"ל, שהיא לא מה שאנחנו חושבים שהיא. זאת אומרת שגם אם הייתה כוננות, אז יכול להיות שהכמות של החיילים והיכולת שלהם בפועל לא הייתה מספיק טובה בשביל לעמוד בפני הפלישה הזאת. עוד פעם, אני לא יודע מי אתה מדבר, עוד פעם. האלוף יצחק בריק, זה לא רלוונטי. אני לא מתעסק באלופים האלה ולא בשום דבר זה, גם מי שאני לא מכיר, אני לא זה, אני רק אומר דבר אחד, ממה שאתה אומר שהוא אמר, שהוא לא מבין כהוא זה בנוח'בה בחמאס. כל חקירות החמאס וכל הנוח'בה, שנשאלו את השאלה מה היה קורה ומה קרה, שנתקלתם, ככה נתקלו בהתנגדות, הדבר הראשון שהם עשו, פרסה וברחו לרצועה בחזרה. ברגע שהם חוטפים אש, מ-600 לוחמים, טובה שאני עורף גולני, נדע מה זה גולני, זה אריות. ברגע שהם חוטפים טנק, אתה יודע מה זה טנק? איזו עוצמת אש הוא יכול לזה? אגב, לא רק שלא עלו כוננות, הורידו כוננות. כן. הורידו את הגלויה. הייתה הדממה, כן. לא הדממה. עוד יותר. בכוונה ביקשו להוריד את הכוחות הגלויים, שהחמאס, שזה עוד החלטה שאני לא מבין, בגלל זה אני אומר שיש כשלים שהציבור, שעדיין לא. בחלק מהמקומות הורידו עמדות שהיו גלויות לחמאס, כדי שהחמאס לא יחשוב שאנחנו תוקפים, ואז יתקוף אותנו. אוי. שזה, אגב, לא מודוס אופרנדי של החמאס, הוא לא פועל ככה, זה נכון לחיזבאללה, זה פשוט מישהו שטעה בגזרות. אבל מי שאומר את מה שאתה אמרת, הוא פשוט לא מבין מה זה נוח'בה כנראה, שאלה הם פחדנים, זה ברברים, רובם זה דפרים, שאם אתה יושב איתם, לא היית מבין מילה מה שהם אומרים, וגם אם היית דובר ערבית שוטפת. זה אנשים חמורים, רפש אנושי, חלאות המין האנושי, זה לא, דומים לך ולי, ידיים, רגליים, ראש יש להם וזה, אבל זה חיות רפש שאתה מוריד אותו בזה, הם היו בורחים כמו פחדנים. כן היו מספיקים מה-600, אבל זה לא רק ה-600, זה משטרת ישראל שאתה מבטל את הנוח'בה, זה כיתות הכוננות, אז אולי, אני לא מאמין בזה, אבל נגיד שהיו פולשים איזה, מצליחים את המעטפת הזאת לחדור 10 מחבלים. זה ה7 ב? זה מה שקרה ב7 ב? זה אפילו לא פרומיל מה7 ב. זה לא הפלוע, זה היה חלילה וחס, פיגוע נוראי באיזה קיבוץ, שזה נורא והיום, אבל זה לא 7 ב. אבל כן היו את 8 שעות האלה, את 5 ימים הראשונים, שהם היו כשל נוראי, מבצעי, צבאי. זה לא מראה לך שיש יכולת דלה? לא, זה כבר הצבא. זה אותו צבא שאתה מדבר עליו, תראה, אני מתבונן מהצד, אני מסתכל לימים האחרונים בלבנון, ואני נפעם מערכת הביטחון ביפרים, מכשירי הקשר, ההוא בדירה מתחת האדמה,
כל כוח רדואן, שזה פתאום בום נופל עליהם. היי, לא לטעות. מערכת הביטחון של ישראל די טובה, היא מעולה. לא לטעות, לא הכי טובה בזה ולא זה לא יחזור זה, כן. אבל, אגב, זה מסביר. מה שקורה, אני עוד פעם נזהר מלהתבטא על חיזבאללה, אבל זה מסביר היכולות שכרגע רואים, וכולם לפעמים, לא רק אני, לא אתה, כל העולם נפעם מהיכולות שאנחנו מפגינים כרגע, ברגע ששחררו את מערכת הביטחון, ברגע שהקבינט החליט להכניס את זה לידי המלחמה, אתה רואה, אי אפשר להתעלם מההישגים המדהימים שקורים שם, מודיעינית, פשוט מאוד זה, אל מול הכשל שם. זה מסביר את מה שפתחתי איתו. שכל מערכת הביטחון, אלה שדיברתי איתם, אז, לפני שנכנסתי וכל זה, כל העיניים של כולם וכל הזה, צפון על החיזבאללה. כן. כולם, כל התשומות הושקעו שם. מה אתה חושב? איך פתאום יש תיק יעדים בכמות אדירה ויכולות כאלה מדהימות מול החיזבאללה, כי כל צה"ל הושקע שם. תוצאה שלנו אחרי שנה בעזה הם הרבה פחות. הם הרבה פחות מבחינה מבצעית, טקטית, מה שקורה שם, מבחינת ההצלחות שלנו. מוחמד דף, איפה סינואר? זה רצועה נורא קטנה, 67 על 14 בחלק הזה שלה. איפה סינואר? אף אחד לא יספר לך שלא, זה אוסמה בן לאדן, הרבה אנשים יושבים לי אוסמה בן לאדן. אוסמה בן לאדן זה היה לחפש בכל העולם. פה זה ממש... אז מערכת הביטחון כן יכולה לעשות דברים מדהים. מה קרה בשעות האלה? מאיפה אני יודע? אין לי מושג, אני לא איש צבא. אני רק יודע שקרו שם מחדלים עצומים וכשלים נוראים, שצריך לתחקר אותם אתמול ולהעיף את כל מי שאחראי לזה ולא למנות אותו ולהמשיך, כי הם הוכיחו שהם לא ראויים להיות בתפקיד הזה. לגמרי. ושתי המערכות האלה, אנשים לא מבינים איך המערכות האלה בנויים, כאחד שגדל במערכת הזו. בלי שאתה מוריד את הראשים, רמטכ"ל צריך לעוף הביתה אתמול, ראש שירות שלשום, כאילו מהשמיני כבר, וכל הגוורדיה שנמצאת סביבם, שבעצם מינויים שלהם, בלי שאתה מנקה, מוציא אותם, שילכו, יהיו חיים הכי טובים, אני מאחל להם. יקנו איזה אי באינדונזיה, לא יודע איפשהו, באיזה ים, עם יחטה וידוגו דגי, וישמחו וייהנו. אני מאחל להם רק טוב. אבל, כדי שהמערכות האלה יחלימו, יבצעו את הרפורמות ותהליכים הנדרשים לריפוי אל מול האתגרים, אי אפשר שהם יהיו שם, כממה, אי אפשר. אז איך, אמרת את החלק השלישי שנגענו בו, היה החטופים, ואמרת שאתה לא היית רוצה לדעת שיש פה החלטות בנוגע לעניין הזה ממניעים פוליטיים, ואנשים רוצים לשמור על הכיסאות שלהם ודברים דומים לזה. איך אתה מסביר את זה, שבאמת כל הדרג הבכיר, כולל הממשלה מבחינתי, איך הם עדיין יושבים על הכיסאות שהם היו בהם ב6/10? תראה, דרג, עוד פעם, יש להבדיל בין הדרג הפקידותי, הממונה, לדרג נבחר. ברור, כן. דרג ממונה, דרג פקידותי, ראשי שירות, ראש זה, מונית, אתה איש ציבור, אתה צריך ללכת הביתה, זה אחריות, זה, אתה גם צריך לפטר. איך הם עדיין שם? אני עוד שהייתי לך את ההסבר שלי, אבל ההסבר שלי הוא לא... לגבי דרג נבחר, אני לא... יש להם אחריות ברורה לממשלה המכהנת, אחריות חד משמעית ברורה, אבל יש פה שני דברים מאוד משמעותיים. אחד, הם נבחרו על ידי העם. שאתה רוצה להוציא, להחליף ממשלה, יש דרך אחת אני מכיר בדמוקרטיה. זה כל אלה שצועקים, שומרי הדמוקרטיה, ברגע שזה נוגע לדברים שסותרים את רק לא ביבי, הם פתאום משנים את הכללים. יש דרך, זה הדרך להחליף, זה בחירות, שהעם יחליט. אבל יש עוד דבר אחד, למה אני אומר לא ישר, אני אומר לנקות אותם, למרות שאני הייתי שמח לנקות אותם. זה לא רק הם. זה לא רק הממשלה המכהנת, זה לא רק ביבי. מה עם לפיד, נפתלי בנט ושאר האנשים, גנץ, אייזנקוט? אני אומר לך שחלקם, אני לא אגיד מי, חלקם אשמתם באירועי השבעה ואחרי ולפני, לא פחותה מאחריותו של זה. כמו, קח את סיפור הצוללות. סיפור הצוללות, אם היית שואל לפני ועדת חקירה, את סיפור הצוללות, כולם אמרו לך, הרי מי העלה את זה, מי שם את זה בכותרות וכל היום מתראיין על זה וכל הזמן מדבר ומפמפם לציבור? בוגי יעלון. מי קיבל את המכתב הזרה הכי חמור מוועדת החקירה? בוגי יעלון. איזה הפתעה. אז חכו שנייה. אגב, גם יוסי כהן שעד אז התהדר שהוא הולך להיות ראש הממשלה, מחליפו של ביבי, למה הוא נעלם מאז? קיבל מכתב עם
אתה יודע מה, המלל שם פעילות נגד ביטחונה של מדינת ישראל. אז חכו שנייה. כנרת בראשי הייתה פה והראתה שממש לא חושפים את זה לציבור, אבל ממש הפרקליטות ממש משכה בחזרה כבר את כל התביעות האלה. אין שם שום בשר להמשיך לתבוע. של מה? גם הצוללות, יש שם כמה תיקים. כל התיקים האלה יצאו ללא כלום. אני אומר, דרג, כשאתה מדבר על לנקות, כאילו, שילחו, דרג פקידותי, ראשי שירות, האלופים, ראשי אגפים, מצופה מהם, הם צריכים ללכת הביתה אתמול, בשמיני היו צריכים ללכת, לא רק בשביל הערך האחריות, אלא כדי לתת לאנשים להיכנס, כי אני, דוגמה, אם אני קצין שלהם, אני פקוד שלהם, ואני מבין את אשמתך בזה, אני לא יכול לקבל ממך. כן. אבל כבר יש טאקלים, יש המון טאקלים בין קצינים בכירים, בתוך השירות גם, שאומרים, רק שנייה, מי אתה שתגיד לי דבר כזה? זה כבר לא יכול להיות. הם צריכים ללכת... לגבי, אני אומר, התהליך צריך להיות, הם היו צריכים ללכת הביתה מזמן, צריכים ללכת הביתה היום, הם כבר לא הלכו. למה זה לא שנייה אחת מכבר זה. וועדת חקירה אתמול, לצערי אתמול זה לא יקרה, אבל להקים ועדת חקירה לפני בחירות. כי אני רוצה, וגם אתה רוצה, להגיע ולשים את הפתק, אף אחד מאיתנו לא ישים את הפתק למישהו שהוא אחראי במחדל ויש לו אחריות, ואני ואתה לא יודעים בדרג המדיני מי בדיוק אחראי, אף אחד לא יודע. בוא ניתן לוועדת חקירה, ואני מאוד אוהב את הכלי הזה של ועדת חקירה, כי הן עובדות בצורה יסודית, תראה את מירון, תראה את הוועדת חקירה של הצוללות, הן נוגעות בול, הן לא, אין להם דין ואין להם דיין מלבד הצדק. ואותם אני רוצה שיגידו, ואז בוא נלך לבחירות. בוא נלך לבחירות. אגב, אני לא ממהר לבחירות ולא ממהר לנקות, כי המחליפים, כל אלה ששואגים, המחליפים כרגע שנמצאים בקלחת הפוליטית, הם לא יותר טובים מהדבר שנמצא כרגע. לא אלה שצועקים ככה ולא ככה ולא ככה. אז אוקיי, אז רק אתה עשית את ההפרדה, אז אני רק הייתי כן שמח שתשלים על למה לדעתך הדרג הפקידותי לא נוטש את העמדה. תראה, אני שאלתי את עצמי את השאלה הזו, זמן רב כי ניסיתי להוביל יותר נכון, את קריאת גמלאי השירות לרונן בר להתפטר. קריאה מכובדת, היא פורסמה בתקשורת, שבכמה שורות מעריכים מאוד אותך, אבל לאור אירועי השבעה אנחנו מצפים לך שתממש הלכה למעשה את האחריות. הוא לקח אחריות. אבל מה זה לקחת אחריות? איך לוקחים אחריות? איך לוקחים אחריות? הלכה למעשה. מתפטרים. אני יכול לומר את זה, אני יכול להגיד. כנאה מקיים, נאה דורש. אני קיימתי את זה. מי שמכיר את הסיפור האמיתי שלי, 2014, במקום לקחת את התפקיד הכי נחשק בשירות, משם מגיעים למטה השירות בוודאות. בוודאות. כל מי שהיה בתפקיד שהגיע למטה השירות, הלכתי הביתה. אז אני יכול לומר להם, הנה... על הרבה פחות. בדיוק, על הרבה פחות גם לא הייתי אשם. מי שמכיר את התחקירים ממש לא הייתי אשם. אבל עכשיו אני נדהמתי, איך זה יכול להיות? עכשיו, ושאלתי, כולל בלשכה שלו, כולל אני אגלה לך בסוד שהשבוע הייתי אמור לפגוש אותו, אתמול. ואיך זה, מה קורה פה? זה אותם ערכים שאני גדלתי, זה אותו ארגון, אותו זה. עכשיו, יש פה שני דברים. יש את הגרסה שבתוך השירות, החשש מהמחליף. חשש מהמחליף. יש פה חשש. אי אפשר, אחרי מי שמסתכלים על המשטרה, אין לי מושג גם על המפכ"ל החדש, אפילו את שמו אני לא יודע. ברצינות, אני לא יודע את שמו, אני לא רואה תקשורת. אבל יש חשש שדרג מדיני כרגע, דרג פוליטי, ימנה ראש שירות שהוא לא לפי שיקולים פוליטיים ולא שיקולים זה. אני יכול להבין שיש חשש כזה, אני לא כל כך חושש מזה, אבל אני רק אחד מיני רבים, דעתי שווה לכל דעתו של כל אחד אחר בנושא הזה. אבל הסיפור האמיתי הוא סיפור אחר. עם הזמן הבנתי שזה בעצם די דומה לסיפור שלי. די דומה. כי ישבתי עם אנשים מתוך הלשכה, בפינג פונג הזה שניסו להשתיק אותי השירות, ניסו בנועם, לא יכולים להגיד לי לשתוק, שינסו רק שינסו. שרק תתבטא פחות וכל מיני דברים כאלה. הבנתי שהסיפור, הרי עם כל מה שציירתי את עצמי בטוב, אני לא טלית שכולה תכלת. אני עשיתי טעות פטלית שהם עושים אותה, בגלל שעשיתי אותה, אני יכול להזהיר אותה ממנה. האירוע שבעקבות מבצע הגדול שלי, נרצחו 5 אנשים. מבצע הזה נכשל, נרצחו 5 אנשים, ברור שיש פה כישלון,
מבצע מודיעיני מורכב. זה לא מה שמפורסם בתקשורת או בזה, הוא מורכב. ושזה קרה, באותו זמן אני שקלתי מה אני עושה. צריך לעזוב. עוד פעם, תחקירי השירות אני נקי, זה תחקירים של חקירות, לא זה נקי. אפילו יותר מזה, אני היחיד שהדליק את הנורות האדומות. ואז, אני לקחתי, אמרתי, אני אשם. לא, זה באותה תקופה, חליתי גם בפוסט-טראומה של אשמה, שאומר, אני אשם, חייתי את הסיפור הזה. ובמקום ללכת, עשיתי את מה שהם עושים, בגלל אותו מניע שהם כרגע הזה. אמרתי לעצמי, אני יחיד שיתקן. אני הרסתי, אני אתקן. זה מה שהם אומרים? כן. אמר, לא זה, איך זה נפל לי האסימון? לא שאני איזה גאון גדול, איזה... באחד מהכנסים החשובים של כל מנהלי השירות, אמר רונן, אגב, הוא מתייסר ממה שקרה. אנשים קרובים אליו, שרואים אותו, הוא מתייסר, אבל הוא אומר, ואמר, בצורה ברורה, חבר'ה, אני פגעתי, בזמני השירות כשל, אני היחיד שאתקן, אבל הוא טועה. ברור. אני יכול להגיד לו, תעזוב את הלוגיקה של אנשים אחרים. אני, כמי שהיה שם, יכול להסביר לך למה אתה טועה בכמה דברים. אתה טועה בכמה דברים. קודם כל, ברגע שאתה חי את האשמה, והוא חי את האשמה, הוא לא יכול. אגב, יש לי כמה חברים שאומרים לי, בכירים מאוד שהיו צמודים איתו שנים, אומרים לי, אתה לא מבין, הוא עשוי מחומרים אחרים, והוא לא מרגיש כלום, הם טועים. ברור. אבל אני אומר להם, אם אתם צודקים, המצב חמור שבעתיים. כי אם ראש שירות לא מרגיש כי הוא זה על מה שקרה, למרות מה שסיפרתי פה, כי הוא זה, אז הוא ממש, לא שהוא לא צריך להעיף אותו לכיבדי המץ, סלח לי על המילה. אם הוא באמת בן אדם שלא מרגיש, אגב, כל אחד, שאמרתי על הרכזים, שהיו לרכזים, שאתה נמצא בזירת פיגוע, ואתה לא כואב את הכאב שאתה רואה מולך, אתה לא מתאים להיות רכז. אני לא רוצה אותך פה. האדם שלא מרגיש זה ההגדרה של פסיכופת. אתה לא רוצה, בדיוק, אתה לא רוצה אותו, אני לא רוצים אותו שם. אבל לא, הסיפור אחר, הוא כן מרגיש, הוא כן מתייסר, כן הזה, והוא חושב כמו שאני חשבתי באותו זמן. אני אתקן, אני אקח את החוליה הזו, פחות, אני יותר מצומצם, הייתי אחרי רק נפה. והוא על כל שירות. אז אמרתי, על הפיגוע הזה אני אנקום, אני אקח את כל אלה שעשו, את כל החמאסניקים, את כל הסייענים שלהם. יצאתי לאיזה מסע אובססיבי של נקמה, של מעצרים, חיסולים, סיכולים, שעשיתי שם מלא טעויות מקצועיות, כי תחשוב, פה תחשוב שנייה בהיגיון. יושב ראש שירות, תנסה לחשוב, הוא בן אדם כמוני כמוך, הוא לא... בסוף כולם אנשים. הוא יושב כרגע בדיונים על החטופים, הוא בתוך המשלחת. בוא ניקח את החטופים לדוגמה. שהוא לא בן אדם שמגיע כמו ניצן אלון לדוגמה. ניצן אלון לא קשור לאירוע. הוא מגיע כדי להחזיר אותם הביתה. ראש שירות אבל, שהוא יושב שם, והוא יודע שיש לו חלק. לא משנה, X, Y, Z, 30, 40, מה הוא חושב, אני לא יודע. בזה שהם נמצאים שם וחיים חיי גיהנום, הם והמשפחות שלהם. האם אתה חושב שהשיקולים שלו בקבלת ההחלטות הם שיקולים נקיים? לא, כי אתה שם. אתה חלק מהשיקולים. האשמה שלך היא חלק מהשיקולים. אתה לא יכול. אתה לא נקי, אתה לא מקבל החלטות לטובת ישראל. כי לא שמו אותו. שמו אותו לטובת לראות את התמונה הכוללת של מדינת ישראל, חטופים, יש פה המון מרכיבים בסיפור הזה. אז זה הסיפור, אני חושב. אני חושב שזה הטעות, אבל גם מבחינה אישית, אני אומר להם, גם אני העברתי את איזה מסר ללשכה. מבחינה אישית, זה הטעות שאני מתייסר עליה הכי הרבה. הייתי צריך ברגע מסוים, ברגע שזה קרה, פשוט ללכת, בעיקר בשבילי, בשביל המשפחה שלי, הילדים שלי, בשביל הסובבים אותי. ללכת ולספוג את האשמה אל תוכי, לחיות איתה, להשלים איתה ולהתנהל איתה, ולא להמשיך את המרוץ המטורף הזה, גם בשבילהם. אני אומר לך, הם מתייסרים. אני את שניהם מכיר. את הרצי לוי, דווקא באופן מקרי, אני מכיר יותר. אני רואה את הפנים שלו, זה הבן אדם שאני הכרתי אותו כמח"ט מנשה, שהוא היה מח"ט שם. הוא לא, האור נכבה שם. לכו הביתה. אני מבין, אני מפרגן להם, זאת אומרת, אני מסנגר עליהם. כן. הם לא נשארים משיקולים רעים, הם נשארים, אני מתאר לעצמי שהרצי לוי כרגע מספר לעצמו, אני חזית הצפונית בוערת, אני חייב ללכת רק אחרי שאני מסיים את הסיפור. לא, אתה טועה. אתה טועה, אתה נמצא, אתה חי את זה, את האשמה, אתה זה, תלך, תיתן לצבא קצת להתעברר, להתנקות, להחלים, להבריא, להתרפא וכל הזה, גם אתה.
כן. לך, תן. אתה קורא לזה כוונות טובות, אני אפילו לא קורא לזה כוונות טובות, האמת. אם זה המצב. למה? אם בן אדם בא ואומר, אני רוצה לתקן בשביל עם ישראל, בשביל הזה, בטח שזה כוונה טובה. אז זה כוונה כביכול טובה, אבל אולי יש בזה, כשאתה כל כך, כמו שאתה אמרת, האשמה מסנוורת, אתה לא רואה נכון את המציאות, כי אתה חלק מהסיפור. הוא לא רואה את זה כך. גם אני לא ראיתי את זה. גם אני לא ראיתי את זה כך. אני רואה את זה בדיעבד. הרי, כשאני כותב את הטרילוגיה שלי, לא באתי לכתוב ספרים. זאת אומרת, שישבתי וכתבתי, מתי כתבתי? אחרי שיצאתי מהשירות. אני איש שירות, אנשי שירות טובים, הדבר העיקרי של אנשי שירות זה לתחקר. כל דבר שאתה עושה, אין פעולה בשירות. כאיש שטח, כז נפר, רמ"ח, לא משנה מה שאתה לא מתחקר אותה. היית פגישה עם מקור, אתה אחרי זה מתחקר אותה, אתה כותב, לא משנה מה השם הדוח. זה תחקור שלך את עצמך, את מה קרה שם בתוך הזה. היית בסיור שטח. דבר שעושה כל יום. אתה מתחקר אותו, אתה כותב דוח על הזה, פגשת פלסטיני במתק, אתה מתחקר את זה. כל הזמן אתה כותב תחקירים. כל הזמן אתה מתחקר מה קרה, וכדי ללמוד ולהשתפר ולהבין מהסיטואציה מה זה. אז בעצם פצצה מתקתקת, שזה הספר הפותח את הטרילוגיה, הוא תחקיר. פשוט אמרתי, רק שנייה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, בום, יום אחד אתה מועמד להיות אחראי על השטח בשומרון, ויום השני אתה יוצא איזה פסיכולוג ולוקח קלונקס. מה קורה פה? איך הגעת מפה לפה? מה הסיפור? אז ישבתי וכתבתי את ההשתלשלות מהכל. זה פצצה מתקתקת. כן. פשוט הכיתי, בגלל זה הוא הספר רב וחם כל כך מדי. ספר מדהים, דרך אגב, אני ממליץ מאוד למי ש... תודה. הוא פשוט, הכיתי את כל הסיפור על הדפים שם. רק שנייה. אז איפה היינו? כן, היינו באשמה ובפצצה מתקתקת. אתה לקחת את זה לכיוון הזה, כאילו הרגשתי שאולי אני אפילו פגעתי בך על מה שאני אומר, שהכוונות אומנם טובות, אבל זה לא מספיק. לא, ממש לא זה. אני אומר עוד פעם, צריך... זה בעצם התחקיר, הפצצה מתקתקת הוא תחקיר שלי כדי להבין איך הגעתי לשם, ואז אני מתחיל מההתחלה, מהכניסה לשירות, מהסיפור של סיכולו של דוקטור טאבט, שבעצם זו פעם ראשונה שאני מצאתי את עצמי בשירות, מול השירות. תמיד הייתי חלק מהשירות, עם אמונה עיוורת, נאמנות מחלטת, פתאום אני מוצא את עצמי בצידו השני של המתרס, שאני לבד, וכולם חושבים X, ואני רוצה ללכת בדרך אחרת, ואני חושב שטועים, ומה עושים, וכל הזה, ואחרי זה ניסיון של רציחת משפחתי בשדה ורבורג, שחוליה יוצאת לרצוח אותם, וכל הערעור בעצם של החוסן הנפשי שלי, מה קורה, איך אני מדרדר, ועד המבצע הלילה מסביב שמתפוצץ לי בפרצוף, ואני שם, דרך אגב. כשאני אומר שאני שם, אני שם. אני פשוט בספר קצת מגדיל את טווח הזמנים, אבל אני הרבה יותר קרוב לאירוע מאשר המתואר. וזה היה התחקיר שלי עם עצמי, ושם הבנתי את מה שאני אומר לך. אני באמת חייתי מתוך כוונה טובה, לא כוונה רעה, מרגע שהתחושה כבר מילאה, פיצצה אותי ושק האשמה, איים להתפוצץ בתוכי ולפוצץ את הכל, אבל אני באמת, מתוך ערכים טובים של פטריוטים, של ציונות, אמרתי, אני חייב למדינה, חייב לאזן. זה כמו במטוס, אבל, שכשיש טלטלה, אתה צריך לשים על עצמך קודם כל את החמצן, לפני שאתה שם לתינוק. אז אמנם כוונה טובה לשים לתינוק, אבל זה לא אפילו טוב בשבילו. זה בדיעבד אני יכול לומר, בגלל זה בדיעבד אני יכול לומר להם שהם עושים את הטעות הזו, אבל אני לא יכול לשפוט אותם כרגע. אז רק כמה דברים, אנחנו מתקרבים לסיום לצערי, אבל כמה דברים שאני כזה הייתי רוצה שנתייחס אליהם בסוף, זה דבר ראשון, אחרי, אני רק אגיד את זה בקטנה, שהיה, אני לא זוכר מי זה, אבל אחרי ב-73, בשביעי לעשירי, אחרי המחדל הזה, היו גורמים, אני חושב ששניים, שהתאבדו אחרי ההתפטרות שלהם, שזה מעיד על כמה אשמה אפשר לסחוב אחרי דבר כזה, אבל זה גם מעיד על מצפון. ואני לא יודע אם אתה מכיר, עלה פה כמה פעמים אצלי בפודקאסט הסיפור של אלכסנדר סולז'ניצין, שזה מי שכתב את ארכיפל הגולאג, שהוא בעצם תיעד, עשה תחקיר, אם תרצה, על מה שקרה בעלייה של הסובייטים, של הקומוניסטים בברית המועצות, והוא מתאר את הנפילה של המדינה,
שהיא מתחילה באובדן המצפון. זאת אומרת, החוסר יכולת להגיד, אני רואה פה משהו לא בסדר, ואני רוצה לסב את תשומת לב אליו. ברגע שמתחילים לשקר, מתחילים לא, פשוט אובדן המצפון. ואני חושב שזה מה שאנחנו רואים פה, שהדרג הבכיר, גם אם הוא נבחר וגם אם לא, אין לו את המצפון, כמו צ'מברליין לצורך העניין, אחרי, בפרוץ מלחמת העולם השנייה, שהוא בעצמו הביך את עצמו ואת האומה שלו, בריטניה אל מול היטלר, הוא ראה את המחדל ופשוט התפטר, כי היה לו מצפון. כן. אני חושב שפה אין מצפון. תראה, קודם כל אני רוצה להעיר על ההתחלה, הדברים הראשונים שהתחלת, שקרובים לליבי, כי היום אני מטפל, כן. בעיקר מתעסק בפגיעות נפשיות של לוחמים ולוחמות מחרבות ברזל, ובכלל בשנים האחרונות זה מה שאני עושה. ועל המילה התאבדות אני פשוט נחרד שאני שומע אותה, כן, ואני קשה. מקווה ומתפלל שאף אחד לא יעשה, ואני אומר לעשות את זה, ואני לא שופט אף אחד בדבר הזה, אבל לעשות את זה מעשה הכי פחדני שאפשר לעשות, כי אף אחד, אל תלכו למקום הזה, תמיד יש את האלטרנטיבות האחרות. לא משנה מה קרה, תמיד תבחרו בחיים. אבל אני ממש לא מומחה למצפון, ולא נמצא במוחו ונפשו של אדם, מביבי ומטה, ולא יודע מה קורה בתוכו. אגב, נפתח סוגריים, אני אומר לך שמהסביבה הקרובה של ביבי, אני מחובר פשוט לאדם אחד בסביבה הקרובה באופן מקרי, שהקרובה מאוד, לא קשור לדעותיי הפוליטיות, אבל אני מחובר אליו מבחינה חברית, ואני יודע בידיעה שהוא חי ומתייסר על דבר אחד, שאפשר להגיד שזה שטות, לא שטות וזה, למה לא יראו אותי באותו לילה? הוא אמר את זה כמה פעמים. כן. אגב, אם אתה מסתכל מה שרה אומרת ומה זה בכל ביקור ובזה, הם באמת מאמינים בזה, הוא מאמין בזה. אני לא יודע אם זה נכון, לא נכון, זה לא משנה לי. שאם הוא היה ער... אם היה ער באותו לילה, זה לא היה קורה. אם היו מעירים אותו, אגב, היו כן חייבים להעיר אותו בנסיבות הקיימות, זה שלא העירו אותו סיפור, צריך גם תחקר אותו מה קרה. אבל אם זה, הוא היה אומר, האוטומט שלי היה שם להקפיץ את כל העולם לדרום, ולא העירו אותי, ובגלל זה, יכול להיות שזה כתב ההגנה שלו מול עצמו. שאם הייתי שם, וזה אני לא נכנס, אני לא יודע, אני לא חושב שאיבדנו מצפון, אני לא חושב שאיבדנו ערכים במדינה, אני גם לא שופט ולא מודד ערכים ולא מצפון. עוד פעם, אני מדבר רק על דברים מקצועיים שאני יודע באותם ערכים, וזה קשה לי להיכנס אליהם. כן, פשוט יש כן את האנשים, היוהרה שדיברת עליה, והפרשנים, והסיבה שאתה בגללה לא רוצה ללכת לפאנלים בתקשורת, זה כי אנשים פשוט אוהבים לדבר, ולא אכפת להם מההשלכות, ונראה שגם פה יש את העניין שלה, בצבא מדברים על זה בלשון פנסיות ודברים כאלה, ובממשלה מדברים על זה בלשון המשכורת של ח"כ, שהיא, אתה יודע, מושכת הרבה מאוד אנשים, ואנשים עושים יותר בשביל הכיסא מאשר בשבילי, ככה זה לפחות מרגיש בתור אזרח. תראה, אני נוטה עוד פעם, אני אחד שנוטה לשפוט כל אדם, אלא אם כן ממש אני מכיר את העובדות, ולא את התחושות, ולא את הרב סרן שמואטי, וכל מיני דברים אחרים, וכל העדר הסומה שרץ אחרי זה שטות בישראל, אחרי כל דבר. כן. ואני נוטה לשפוט אנשים לזכות ולא לחובה, ואני ממש, אני מקווה, גם זה עוזר לי דרך אגב להתמודד במציאות הזו, ובכלל, לחשוב, להאמין בטוב שבאדם, בזה שאנשים נשארים בגלל מה שאמרתי, בזה שדרג מדיני כן חושב על טובה. אני לא, הייתה לי שיחה לא מזמן עם אחות של חטוף, שיחה נורא קשה, זאת אומרת, קשה לי, אני כמעט ולא דיברתי לשמוע, והשיח שבעצם דרג מדיני מכשיל בכוונה את עסקאות וכל זה, קודם כל אני לא מקבל את זה, אני לא מאמין בזה, גם אני לא רוצה להאמין בזה, כי אם מבחינתי זה נשמט את האדמה מרגליים, מבחינת האמונתי במדינה הזו וקיומה. אם זה נכון, זה כבר ממש נשמט את האדמה, אני לא מאמין שזה, אני בסיטואציה הזו, עוד פעם אמרתי, אני רוצה ועדת חקירה, אבל הערכה שלי, אם אתה מדבר, אם סתם הכנסנו את החטופים, שזה הדבר הכי חשוב במלחמה הזו, אין דבר שני זולתו, אין אפילו מקום שני, אני חושב שזה רק סיפורו של סינואר. רק סיפורו של המנוול, החלאת המין האנושי הזה, שפשוט לא רוצה, הוא לא צריך עסקה גם. כן. למה הוא רוצה? כאילו, לא צריך להיכנס לראשו, צריך פשוט... הגיוני. אמרת שהוא לא כמו בן לאדן, שאנחנו לא מוצאים אותו, אבל שם זה על כל העולם, ופה זה רק בתוך רצועה קטנה. אם הוא כמו בן לאדן ואין דרך לדבר איתו, איך רוצים לעשות איתו בכלל עסקה?
ממש ברמה הטכנית, אני לא מבין. תראה, ישראל מאוד מאוד רוצה לעשות עסקה, אני חושב שכולם רוצים לעשות עסקה, כולם רוצים זה. הוא לא רוצה עסקה, הוא גם לא צריך עסקה, למה הוא צריך עסקה? הוא עשה את כל כל המטרה הייתה להדליק את כל האזור ולהתחיל מלחמת התש"ד, סופה של מדינת ישראל. והנה, זה קורה. השבוע זה השלב השני בתוכנית שלו נכנסה לפועל, אנחנו במלחמה מול לבנון. היום לעשות דבר כזה, למה לא לעשות דבר כזה? למה לעשות דבר כזה? שום סיבה. אין לו שום סיבה בעולם לעשות דבר כזה. מה גם שהוא... יכולים להמשיך לספר לעצמנו סיפורים, וזה ההוא הכשיל וזה... שנייה, הכלה לא רוצה. הכלה לא רוצה, היא בכלל לא, היא ממש לא רוצה, היא אפילו לא נמצאת בסיפור הזה. כן. אז עם כל הצער והכאב, אני מקווה בזה, אני מה זה מקווה שאני אוכל את הכובע? אני אומר לך, אני אגיע לפה מיוחד, אני אשים כובע ולא כמטאפורה, ואני אוכל אותו בשמחה, אם אני טועה בהערכה שלי, שפשוט העסקה לא יוצאת לפועל, כי המנוול לא רוצה. ואם פתאום יצליחו לעשות עסקה, אני אומר לך, אני אהיה מאושר באדם. אמן, שיצליחו. אמן. טוב, אנחנו הגענו לסיום. ממש ממש תודה שהתארחת. ממש אמרת לי גם, אני לא זוכר אם זה נכנס או לא, אמרת לי שאתה לא הולך לפודקאסטים, וזה בעצם הפודקאסט הראשון שהסכמת כן, לא, סתם, באתי לראות את הפורמט. לראות את הפורמט, כן. נעים. אז ראשון כבוד גדול. ואחרון. כן. ראשון ואחרון. אני בא לטעום כל מיני דברים, זה... אוקיי, אז כבוד גדול, ממש תודה שהגעת, ואני ממליץ לרכוש ולקרוא את הספרים, באמת פצצה מתקתקת, ספר שאני ממש... סוכלים הרבה יותר טוב, דרך אגב. יותר טוב? סוכלים באמת ספר, הוא ספר מיוחד, כי הוא נכתב על ידי 3 אנשים, לא היה דבר כזה. השב"כ נתן אישור מיוחד. מתי נכתבתי את זה על ידי המפעיל והמרגל והאישה שמספרים את אותו סיפור, ואם ראית בזמן אמת, הסיפור אמיתי לחלוטין. עכשיו אני כותב, אני שותף אותך בזה, ספר, אני בא בדיוק מזה, אני כותב את הספר אהרון הצייד, שמספר סיפור שעוד פעם, כמו המסוכלים, יגידו הזוי, עד שאני מקווה, אחרי שנה, שנתיים, אני אתן את ההוכחה שהוא אמיתי לחלוטין. הוא באמת הזוי, הוא הרבה יותר הזוי מכל דבר ששמעת. הוא אמיתי. אמיתי לחלוטין. אני הפעם כן מתכוון לפתוח עם מכתב מראש שירות שקיבלתי צל"ש על זה, אותו ראש שירות על המבצע עצמו, שנמשך 2. כן. אני מתלבט לשים אותו, כי אני רוצה שבאמת אנשים יגידו בסוף, כמו בסוכלים, אהבתי את זה, שבהתחלה אמרו, סיפור יפה, אבל הוא חרטט פה עד שפתאום, בום, רואים את המרגל, לספר אותו סיפור. הוא הוציא להורג את האחים שלנו. היי, מה קורה פה? אז גם בצד, יכול להיות שאני אשאיר את הספק הזה בסוף, שיגידו, הוא לא עשה את זה. לא יכול להיות שהוא עשה את זה, ועדיין לא יכול להיות. חזק. ואז אני מביא את ההוכחה אחרי שנה, תמיד אני מביא את ההוכחה אחרי שנה. אני אשמח לקרוא את זה. איך אמרת, אהרון הצייד? מה? אהרון הצייד? לא, הצייד. הצייד. הוא צד, יש לו כמה, הוא רב גוני, הצייד הזה. הגיבור זה אני בזה, הסיפור אמיתי לחלוטין. אבל המשמעות של צייד הוא צד גם רודף אחרי איזה מישהו, שהרג 30 ישראלים, אבל גם הוא צייד בעוד תחום שאנשים לא הכירו אותו, תחום אחר שהוא פשוט הופך, הוא לוקח את המושגים ואת שיטות הפעולה שהוא פועל שם, מכניס אותם תוך החיים שלו, האישיים שלו, וצד באותם שיטות, אנשים אחרים. וואו. זה סיפור אמיתי. החיים המקצועיים והחיים האישיים שלו מתערבים שם. מרתק. טוב, יזהר דוד, תודה רבה. תודה רבה לך.